הלו. שלום הרב, מה שלומך? ברוך השם, שומעים אותי טוב? חברים, שומעים אותו טוב? אני אעשה את זה ככה, וזה ככה שומעים אותו. מעולה. אז הרב דניאל עשור, חברים, כמו שכולכם יודעים, הרבה דברי חוכמה, דברי אמת, דברים שהרב חושף, פותח, מסביר אותם בצורה מאוד מאוד מופשטת, שכל אדם ואדם יכול להבין. וכנראה המידע הזה שהרב חושף נגע בכמה אנשים, כי זה כנראה היה מנוגד לאינטרסים האישיים של אותם אנשים, ואותי, בי זה מאוד נגע, בי זה מאוד נגע בפן האישי, וזה גם אפילו פניתי לאותם אנשים בצורה אישית ועשיתי על זה סרטון, ואחר ברוך השם אחרי כמה ימים באמת הרב חזר אלינו, ואני מאוד אשמח שהרב ישמיע את קולו, ו... כמובן א' יגרום לכל הספקנים שלשון הרע הזה גרם להם לספק בדברים שאמרת, וב' בגלל שאני מאמין שלמטבע יש שתי צדדים ותמיד צריך לשמוע את שני הצדדים לפני שאנחנו מגיעים למצב של החלטה בתוכנו לגבי אותו אדם. אז קודם כל ערב טוב לך הרב. טוב, להתייחס למה שאתה אומר, אני לא מרגיש אפילו, זה בסדר, מי שרוצה להתקיף אותי מוזמן, אני לא מתרגש, מזמן לא שם. אנחנו עושים פה עבודת השם, ולא באים כרגע לחזכיה לפרד ולהילחם בינינו ובינינו, לא צריכים את זה, יש לנו מספיק אויבים בחוץ, וברוך השם צריך לעשות את העבודה הפוכה, להתאחד ולדבר טוב אחד על השני. אני אמרתי את כל הזמן שאחד הסימנים המובהקים שמי מדבר מצד הקדושה, אני לא, זה מי שמדבר טוב על עם ישראל לא מצד הקדושה, מי שמדבר טוב על עם ישראל לא מצד הקדושה, זה חד משמעי. אם הקדוש ברוך הוא אומר במסכת ברכות, כן, הגמרא שואל מניח תפילין, אז הוא אומר, כן, מניח תפילין, איזה תפילין, לא של אור בהמה גסה וכולי, אבל זה ברעיון, זה קונספט, זה משל. משל את הגמרא, מה כתוב בתפילין שבורא עולם? או בתפילין שלנו מה כתוב? שמע ישראל השם אלוקינו, השם אחד, אנחנו מייחדים אותו. כתוב תפילין שבורא עולם, מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. זה מה שבחר הקדוש ברוך הוא לשים בתפילין של הראש שלו? כן, הוא מייחד אותנו, ואנחנו מייחדים אותו, ואחד ועוד אחד, כמו שאמרתי בשיעורים הקודמים, זה לא שתיים. אחד ועוד אחד, כן, אחד בגימטריה זה 13, ערך המספר, אחד, שש, זה י, כ, ו, כ, זה ערך המספרי, 26. אז שם השם שלם, אנחנו לפני כל מצווה אומרים, זה שם ייחוד קודשה ורכוש חינתי. לאחדה שם יודקה בוווקה בייחוד השלים בשם כל ישראל. לאחד את יודקה בוווקה. קודשה ברכו ושכינתי. הקדוש ברוך הוא את השכינה הקדושה. אז ברגע שהקדוש ברוך הוא כל כך אוהב, זכרתי לה חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך עזבי במדבר, בארץ לא זרוע שם. הולכים אחריו במדבר, והוא זוכר לנו חסד נעורים, אהבת כלולות. אז איך אפשר? תראה כמה אהבה אוהב אותנו, קדוש ברוך הוא. תראה, אני אתחיל בקום כבר איזה דבר תורה קצר, כדי שאני אגיד לך משהו. אני מדבר על אמריקה, אני מדבר על הרבה דברים, אבל אני מדבר על מה שקורה היום, אבל אי אפשר להבין את ההווה בלי עבר. מי שאין לו עבר, אין לו הווה וגם אין לו עתיד. אני תמיד אומר את זה בדרך כלל, וגם לילדים שלי בצורה של משל, הקדוש ברוך הוא רוצה להתחתן עם כנסת ישראל. אז הוא יוצא איתה לשידוכים. והוא יוצא איתה ל10 פגישות. במצרים הוא הראה לה את כוחו ב10 מכות שהוא נתן למצרים, וראה לה מי הוא ומה הוא, לא, הוא מי זה בורא עולם? בורא עולם הוא, העולם הרי נברא ב10 מאמרות. נגד את העולם ב10 ספירות. אז הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לו שהוא שולט בכל 10 הבחינות של הטבע. כן, אז למשל דם, אז מכת דם, זה כל הדגה אשר ביאור, זה מתחת לפני
מתחת לכל היצורים שחיים במים. אחר כך הדוח חיים זה מכת צפרדע. אחר כך מכת קינים זה החול והאפר של מצרים. אחר כך מכת הרוב זה כל החיות שחיות על פני האדמה. מכת דבר זה לשלוט בגופם של בני אדם. וכן זה, הקדוש ברוך הוא בא ועולה, מכת ברד זה מה שפות, מכת הרבה זה מה שיש בין שמיים בארץ בכל הרוחות, כן? הקדוש מעביר רוח קדימה זה, ומעביר את הרבה על מצרים, הוא שולט ברוחות, אלוהי הרוחות. מכה את השמש, כאילו, מחשיך את המאורות, ומכת בכורות שולט בחיים ובמתים, ומי בכור ומי לא בכור. זינתה תחת בעלה, פתאום הכל מתגלה, ואיך ידע הקדוש ברוך הוא מי כן בכור אמיתי ומי לא, ושליטה מוחלטת בחיים. הנקודה, כן, הקדוש ברוך הוא בא והראה לה מי הוא, לכנסת ישראל, שהוא סוגר את נבורת, וברית דמים, כן, הוא מבקש ממנה קודם כל דם המילה, ודם ברית מילה, וקורבן פסח, שזה בעצם האלוהים של מצרים. קורבן פסח, תשימו לב, הרי בהורוסקופ יש בזודיאק, יש כל מיני צורות, כן? מזל בתולה, מזל דגים, חודש נישן זה מזל תלה. למעשה המצרים עבדו את התלה. הם עבדו את אוזייריס, את התלה. הקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, באמצע החודש, כשהלבנה במילואה, וכשהשמש נמצאת בחודש נישן, אז היא נמצאת במילואה, באמצע החודש בתתווה, כן? ב-י"ד תתווה, ואז כשהם משתחווים ועובדים את התלה, אתם תשחטו אותו. אל תאמינו בכוכב. לי, דרך כוכב מיקוב. אתם מעבר לכוכבים, אתם מעבר למזלות. נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר. תיבדלו מהם מנטלית מהמצרים. וכך אני אציל אתכם ממצרים, אחרי שאתם התבדלתם מעבודה זרה שלהם, ובדלתם את עצמכם, אז אני בפועל יוציא אתכם ממצרים. אז הקדוש ברוך הוא מוציא את המצרים ממצרים, והנה הולכת לה השפחה, שהייתה שפחה נחרפת במצרים, וזכרתי לך, איך אומר המדרש, ראתה שפחה על הים, בקריאת ים סוף, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, הוא ראה מרכבת יחזקאל, הוא ראה מראות אלוקים, אבל אז בתקופת בבל, אבל מה שראתה כנסת ישראל, מה שראו עם ישראל על הים, ראתה שפחה, איזה שפחה? עם ישראל שהיה שפחה במצרים. זכרתי לך, הולכת בליית סחבות, הולכת אחריו במדבר, בארץ לא זרועה, זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לה, כן, אהבתי אתך, אמר השם. צריך להבין את הקשר בין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. קראת ברית, כאילו ברית נישואין, זה טקס המעמד הר סיני, זה טקס כביכול נישואין בין כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא. והתורה זה הכתובה. ומטף או טקס הירוסין. זה בדיוק העניין שכאן הוא לוחש לאהבים בקריאת ים סוף, או איך אומרים המפרשים המקובלים, הוא קרא את ים הסוף והראה לאור אין סוף. וזה מה שיודעים ישראל, שהקדוש ברוך הוא לא מנהיג את העולם בדרכי טבע, כמו שחושבים אומות העולם, אלא יש את הנהגת השלמות של הקדוש ברוך הוא שהיא מעבר לטבע. והוא ברא את הטבע בצורה לא טבעית גם כן. רק מה, זה גם נס שבכלל מאמינים שיש טבע בעולם. אז יש כמה דברים פה לדעת. עם ישראל זכו לדרגת כשרות כשהם יצאו ממצרים. זה דרגה ראשונה, קוראים לזה נפש. דרגה נמוכה יחסית, נפש, כי אדם הוא הנפש. דם אם צריך לדם מילה ודם הקורבן, לשים על המשקוף את הדם. אחר כך הם זכו לא רק לקשרות, אלא לטהרה. איפה? כמו מקווה, בים סוף. הם זכו לקדושה, איפה? במעמד הר סיני. הקשרות, טהרה וקדושה. נפש, רוח, נשמה. עם ישראל
למעשה זה האהוב של הקדוש ברוך הוא בין כל העולמות, זה היפה בנשים. זה שיר השירים, אשר לשלמה. היפה בנשים, מה זה יפה בנשים? הוא בחר את כנסת, את האומה הזאת, את כנסת ישראל, כי היפה בנשים, לשאת אותה לא כביכול לאישה. זה משל. כל מה שאנחנו, יש לנו בעולם הזה קשר בין איש לאישה, זה רק משל לעולמות עליונים. כדי שנוכל להבין את הקשר, את האהבה של כל ההוויה, שהיא אהבה בין קודש הבריך ושכינתה, ובין הקדוש ברוך הוא השכינה הקדושה. ולמעשה, הקדוש ברוך הוא שהוא נשא את כנסת ישראל ונותן את הכתובה, מבטיח לה, כסותייכי, מזונייכי, כן, שכל בעל מבטיח תחת החופה, הוא לוקח אותה לארצו, למולדתו, מה בכלל יש לקדוש ברוך הוא ארץ לבד, שלא, מולדתו, הוא אין סוף. התשובה היא, לא, הקדוש ברוך הוא בחר את ארץ הקודש, ארץ אשר עיני השם הלוקח בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, זה שער השמיים. כן, ירושלים היא שער השמיים, כאן מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, הוא לוקח אותה לארצו, למולדתו, למה לבנות לבית, איזה בית? בית מקדש. רוצה לגור איתה, ושכנתי בתוכם. פה סיפור ששלמה המלך מספר אותו גם בשיר השירים. זה האהבה של כל ההוויה, זה נראה בצורה משלית על סיפור של איש ואישה, אבל בעצם האיש והאישה הזאת פה, הנמשל, זה כנסת ישראל. כמו שהוא מראה לנו, כמה אוהב אותנו, כמה אוהב אותם ישראל. רוצה, ושכנתי בתוכם. את השיר השירים ומבינים את המשל, זה אחד הדברים היפים. אני רק לא מזמן נחשפתי להבנה של שיר השירים בעצם. כל כך הרבה זמן הייתי קורא שיר השירים, אבל להבין את המהות של שיר השירים, רק לא מזמן, אחרי שבאמת נחשפתי לספר שמפרש את שיר השירים של המוערש. כן, הנקודה היא שבאמת, מה שאנחנו צריכים להבין, זה שכשהקדוש ברוך הוא כביכול, מה זה נושא לאישה, כשהוא מתגלה אלינו במעמד הר סיני, וכאילו נכנס איתנו בברית, כביכול ברית נישואים, כביכול נושא את כנסת ישראל, את נשמת כנסת ישראל, כביכול לאישה, כאילו קלטו של הקדוש ברוך הוא, השאלה היא, פה, מי הוא זה שמתגלה אלינו במעמד הר סיני? הרי יש כל מיני כוחות בטבע. כל מיני כוחות, יש כוחות, אתה יודע, ש... יש שדינים, כל מיני דברים ש... אוקיי, אז יכול להיות שזה, שיש איזה, איזשהו כוח. כאן הקדוש ברוך הוא ומראה, מי הוא במצרים, 10 המכות, כדי להראות את השליטה האבסולוטית בכל 10 הבחינות של הטבע, כי העולם נברא 10 מאמרות. ואני הדגשתי את זה בפעם הקודמת גם כן, שיש 10 דורות מאדם הראשון עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם אבינו, ו10 ניסיונות מתנשא אברהם אבינו, ובניסיון העשירי זה ניסיון העקדה, ואחר כך אנחנו נותן 10 מכות במצרים, 10 הדיברות, והסוד העשרוני. דוד המלך כמובן כנגד כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, מלכות שזה 10 הספירות, אלא ההנהגה האלוקית שבו מנהיג הקדוש ברוך הוא, כי יש רשמך מעשה אצבעותיך, כביכול יש לנו 10 אצבעות בצלם, או כי אדם נראה בצלם, כביכול הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם הזה. הנקודה היא שבא הוא מראה לנו במצרים, מי הוא זה שעומד, מי זה שהוציא אותנו בכלל במצרים, ועל דעת מה הוא הוציא אותנו, על דעת לתת לנו את מה, את הכתובה, את התורה, את ההבטחה האלוקית שלו, אבל מי הוא זה? אז זה בדיוק העניין. זה יוצר הטבע, בורא הטבע, בורא העולם, שבא ומתגלה לנו ושולט בכל, בכל ההיסטוריה, בכל מאורעות ההיסטוריה. אתם גרים פרעה, מלך מצרים, בקי, בכל הכשפים, בכל מה שהאילומינטי לוקח ממצרים. הם הגיעו לשיא, מצרים העתיקה הייתה הגיע לכל הבחינות, צריך אפילו למהר להוציא את עם ישראל מצרים כדי שלא ידרדר לשער ה-50. שער ה-50 זה נזק תודעה אנושית מלכדת במקום שהיא לא תוכל לצאת אחר כך משם.
ואז היא תהיה נשתת על דרך חיצונים. ומילה יהיה נתק בין הנברא, ואז מטרת הבריאה לא תושג, לכן אני צריך להוציא אותם, הם מגיעים לדרגת 49 שערי תומה, להתברר, לא מחמיץ אפילו, עוגות מצות כלא חמץ. עכשיו, אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אנחנו לא סיפרתי לך סיפור, סיפור היסטורי ותו לא, זה נכון, זה סודות של הדת היהודית, שם זה כור ההיתוך, שם נוצר העם היהודי, אבל הקרב הזה עם מצרים העתיקה, כפי שאמרנו גם בשיעורים הקודמים, נמשך היום, קוראים לזה בשמות אחרים, ולמעשה החושך הזה של מצרים העתיקה החשיך את כל העולם כולו, כפי שאמרתי, כן? ולמעשה היום חושך יחסי ארץ ערפל לאומים, אותה חושכת מצרים שמשתלטת בכל העולם על ידי האלימינטי ותומת מצרים ואת כל האידיאולוגיה של מצרים העתיקה ומפיצים אותה ברחבי כל העולם, מנסים ליצור סדר עולמי חדש כמו שאמרתי בשיטת הפירמידות ושיטת וכולי, הקרב העתיק. אנחנו מגיעים עכשיו לפיינל, אנחנו עומדים לפני נחיתה, אנחנו לא שם הייתה אמרה, אבל וההיסטוריה הייתה טיסה קרוזינג, כן, פלייט, מה שנקרא, ישרה ואופקית. לא בדיוק ישרה ואופקית, היו הרבה דברים, אבל כרגע אנחנו עומדים לפני נחיתה של ההיסטוריה, כאילו, נגיע לבסיס. ופה יש כבר סיכום כללי של כל ההיסטוריה. אני רק רוצה להגיד לך דבר אחד. אתה יודע שאני אמרתי בעבר שאמריקה הנשר זה לא נשר, אנשים חושבים שזה נשר, זה לא נשר, זה אוף החול. ואתה שמעת את זה? דיברתי איתך על זה? לא, מישהו דיבר איתי כבר על זה שזה לא נשר, זה אוף החול. אבל מה המשמעות של הדברים? המשמעות של הדברים היא, גם הנשר הזה היה גם סמל במצרים, זה לא רק כאן, אבל הנשר, אוף החול, ההגדה כאילו מספרת, שהוא מגביה אוף, הוא עולה ועולה ועולה גבוה עד כמעט קרוב לשמש, ואז הנוצות שלו נשרפות, והוא הופך להיות בריאה חדשה, מאמריקה הפטריוטית לסדר עולמי חדש. הרעיון הזה של שכבר הונח איפשהו שם בסמלים של אמריקה, זה מתאימה שכבר בספינת המייפלאור, כבר כשהגיעו החלוצים הראשונים שמרדו בוותיקן ובאנגליה והגיעו להקים את ניו יורק, את המכה החדשה, אלא הגיעו לשם גם פרי מייסון, מסונים, והם הייתה להם כוונה אחרת ושיטה אחרת ותפיסה אחרת, אידיאולוגיה של התפיסה המסונית. היום אמריקה צריך להבין שהיא די נכבשה על ידי, הייתי אומר, האידיאולוגיה הגרמנית. כביכול נוצחה מלחמת העולם השנייה, אבל אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל במשפטי נירנברג 1946, שהביאו את הגרמנים לתלייה, כן, משפטי נירנברג, הגרמנים טענו להגנתם באותה תקופה, שתורת היוגניקה ותורת הדילול, כן, היא למעשה הונהגה, זה פלא פלאות, מה זה הונהגה מתוך אמריקה, רגע, לכאורה אמריקה נכונה, כן, אבל זה מה שהם טענו להגנתם, וזה לא דבר שהוא לא נכון, כיוון שבאמת, אנחנו יודעים שרוטשילד תרם 40 מיליון דולר, 80 מיליון דולר להיטלר כדי שימשיך את העבודה, ורוקפלר תרם הרבה הרבה כספים כדי שימשיכו את הניסויים הרפואיים, וכל הפסיכיאטריה בכלל הומצאה על ידי ניסויים שעשו הגרמנים, הרופאים הגרמנים, על יהודים בתקופת השואה. איך זה הזוי, כזה הזוי הכל. כן. זה כזה הזוי לקלוט את כל מה שקורה, כאילו כל מה שבעצם ראינו, אני עכשיו מקשר את זה לעולם שאני גדל,
כל מה שבעצם היה בסרטים קורה היום. נכון. מה שקרה, הם הכניסו לנו את זה בתור סרט לתודעה, בכדי כשזה יקרה במציאות, אנחנו לא נופתע כל כך. זאת אומרת, זה יהיה כבר משהו מוכר, זה תהיה תמונה מוכרת בתת מודע שלנו. יש לזה כמה הסברים, הם עשו את זה כך, אבל מודיעין, הם משתמשים הם משתמשים הוליווד כדי להעביר את המסרים העתידיים שלהם. כן, ראיתי סרטון על הוליווד, משהו מחריד, זה כל הפדופיליה וכל האיים וביל קלינטון והילרי קלינטון ושמות ואימאלה, מה שהולך שם ואיזה אמת יש שם, אימאלה. אני ראיתי סרטון שחשפו שם שתי חבר'ה שהיו מלא מלא שנים עובדים שם בהוליווד, היו חלק מאוד מאוד גדול מכל הדבר הזה, וכשהם גילו את זה, הם פשוט עזבו והתחילו לגלות את האמת. כן, אבל אני יכול לומר לך שזה עדיין, זה מה שאפילו בנפילת הקבל עד מספר 10, אם ראיתם את זה, זה עדיין לא הסודות העמוקים. זה עוד כלום, נפילת הקבל זה עוד כלום. נכון, כי יש שם דברים יותר נוראים, אני לא יודע, אולי ניגע בזה בצורה קלה, אני לא רוצה לפתוח תיבת פנדורה, אבל אני רוצה, אולי ניגע בזה קלות. אבל אני human trafficking, מה ש דיברו זה כאילו סחר בבני אדם לטובת פיצה גייט וכל מיני כאלה דברים. כן, פיצה גייט הזה, כן, זה פיצה גייט. זה עדיין הכסף הקטן. זה סיפרו לך מה השאירו, וזה בדיוק הנקודה, שמה שהשאירו מאחורה זה את הכסף הגדול, ולכן אני לא רוצה להיכנס לזה כרגע. זה גם ממש בזה קצת סכנה, אז בוא נניח לזה לרגע. כן, אני רוצה לדבר, באמת יש לנו... זה נעלם, נפגע ופשוט... תראה, יש לנו הרבה יהודים באמריקה, וצריך להבין דבר אחד, שתורת היוגניקה, זה תורת דילול האוכלוסייה, הרעיון הזה של דילול האוכלוסייה, התחיל אי שם עמוק בהיסטוריה, התחיל כבר באתונה, התחיל כבר באיטליה, ברומא, עם הפילוסופים של יוון, שהם בעצמם טענו שמי שלא מועיל לחברה, צריך לזרוק אותו מהצוג, את הזקנים, הם נטל על החברה. תורת היוגניקה באיזשהו שלב, הלכה, והיו כל מיני הוגי דעות למיניהם שהם חשבו שגם הוא, שזה גם צריך לדלל את הפלה, לדלל את אוכלוסיית העולם, את הגידול הטבעי של האנושות. אבל זה הגיע לדרווין, הספר של המוצא המינים, אז הוא הפסקאות שמי שקורא זה, שבעצם הוא טוען שזה לא יחזיק מעמד, הרחמים, זה לא דבר שיחזיק מעמד. אנחנו בעצם חיות אדם כמו בג'ונגל, ואין הבדל בין חיות לבין בני אדם לשיטתו, כי הרי מוצא. בדיוק, נכון, החזק שורד, החלש תכחד בטבע. אז זה גם בשדה האנושי, ולכן הרחמים זה לא דבר שמחזיק בטבע, ולכן זה גם לא מחזיק בשדה האנושי. למעשה אחריו הגיעו עוד כמה הוגי דעות למיניהם, אבל אני יכול לומר לך ש... קרובי המשפחה שלו, הנכדים של דרווין, בארצות הברית, בשנות ה-30 הצליח להעביר אפילו כל מיני חוקים למיניהם בארצות הברית של לעשות ניסויים על שחורים ועל יהודים, נשים יהודיות ונשים שחורות כדי לדלל ולעקר. ונכד אחר שלו כבר הידר סיכם איתו שאם הוא כשהוא יעלה לשלטון ב-1933 הוא יהפוך להיות שר המדע שלו, והוא ידלל עסק בתורת היוגניקה ובדילול, אתה מבין? זאת אומרת, זה לא דבר, זה היה גם באמריקה וגם בגרמניה, אתה מבין? נכד אחד של דרווין פנה לכיוון אמריקה אחד. עכשיו, אתה מבין, כשהגרמנים טענו את זה,
אני יכול לומר לך שהגרמנים, גם הנאצים למעשה בגרמניה, היגר לארצות הברית, ובעצם, לא, בלי להיכנס ליותר מדי, לעלות בפרטים, אבל הוא הקים את ה-IBM. והוא היה חלק מהאידיאולוגיה הזאת של תורת היוגניקה, של תורת הדילול, דילול לאוכלוסייה העולמית. ובסופו של דבר מי שעבד שם ב-IBM זה אמא של ביל גייטס. היא עבדה שם. ביל גייטס נדבק בנגיף הזה של, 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 של תורת היוגניקה ותורת הדילול, דילול אוכלוסייה העולמית. התחיל לדבר על וקסין ועל, ולמרות שאין לו שום ידיעות בנושא רפואה, אבל שוב פעם התחיל, גם כן התחיל לחשוב לרגע על הצורך הזה בדילול אוכלוסייה, והוא עמד על הבמה ודיבר על זה בפירוש, ואנחנו דיברנו על זה כבר בעבר, שצריך לדלל את אוכלוסיות העולם לפחות ב-15% על ידי וקסין, על ידי חיסונים, והוא תורם מיליארדים כדי לייצר וקסין, והנה סוף סוף בשנת 2019, רשם את הפטנט שלו, כן, ID 2020. אמריקה זה לא מה שאנחנו חושבים. צריך לדעת דבר אחד שיש פה אוף החול כרגע האוף החול כרגע נשרפים לו הנוצות והוא הולך להפוך להיות בריאה חדש משם לכל העולם. דבר אחד, תראה, הייתה כתבה שהתפרסמה בעיתון, בעיתון אמריקאי, ישראל ניוז, כן, מערכת ישראל ניוז בראשון באפריל, ב-2020, כן. גבריאל ורד, זה לא זאת השם, בדיוק את השם של הכתב, הוא כותב, ואולי אני באמת אצל כמה דברים מתוך הכתבה הזאת, כי מה שהוא כותב זה דברים שצריך באמת להבין אותם. אנחנו כרגע מדברים כל הזמן על G5, מדברים על קורונה, וירוס, ואנחנו לא שמים לב שיש פה משהו מפלצתי שיותר גדול. בדיוק. ואנשים מרגישים שיש פה משהו גדול יותר, ולא יודעים מה. לא יודעים מה. אז טוב, אז אני אומר כך. יש שלושה סימנים, כמעט ולא ניתן לטעות בהם, שאמריקה עומדת לפני מלחמה. כן? זאת הברית עומדת לפני מלחמה, והסימנים האלה מופיעים לאחרונה, ויש תחושת דחיפות גם בבית הלבן. בכל אמריקה, לכל הדאגות של המגפה, או אפילו ה-G5. יש כמה סימנים שאמריקה עומדת לפני מלחמה עם סין. ואחד מהדברים זה שהנשיא דונלד טראמפ, הוא הפעיל מיליון חיילי מילואים לטיפול בנפגעים בשדה הקרב. ולמעשה זה לא קורה סתם. מה פתאום אתה עכשיו מכניס מגייס מילואים של מיליון איש כן, לטיפול בשדה קרב? זה דבר ראשון. דבר שני, זה הפנטגון הזמין עובדים ברמה גבוהה לבונקרים התת-קרקעיים העמוקים בקולורדו. כן, זה הודיעו על כך באחד משווה בישיבת העירייה, בפייסבוק, וברור שאף אחד לא מזמין עובדי צבא לבונקר שהוא עמוק רגל, רק בגלל איזה וירוס, כן. כן. יש פה דברים טיפה יותר מעבר. גם צריך לדעת אני לא יודע אם שמעתם, אבל כל מיקרון אמריקאית יודע שפומפאו, אני קורא לו פומפאו, כן, אבל פומפאו, אז הנציב הרומי ביהודה, בתקופת בבית השני, אבל פומפאו, מזכיר המדינה של ארצות הברית, הוא ראה לכל האמריקאים שחיים מחוץ לארצות הברית, מעבר לים, לחזור לארצות הברית מיד. למה לחזור מיד לארצות הברית? מה סיפור כיסוי? וירוס קורונה, כן. הווירוס, כן, שקורס בכל העולם, אבל זה,
זה באמת לא מספיק את מה ש... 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 שכל האמריקאים... אני לא חושב שארצות הברית מטפלת בקורונה וירוס יותר טוב מאשר במדינות אחרות, יש מדינות שהוכיחו את עצמם הרבה יותר מארצות הברית. כן, אבל הוא רוצה שכל האמריקאים יחזרו מיד, וזה סוג הדברים שאתה עושה רק לפני שפורצת מלחמה. לכנס את כל האמריקאים חזרה למדינה. אני רוצה להקריא לכם משהו קטן בתוך הכתבה הזאת שהתפרסמה. שר החוץ מייק פומפאו הפציר באמריקאים בחול שעדיין רוצים לחזור לארצות הברית לעשות זאת באופן מיידי. אמר כי טיסות שכר מסחריות ושירותי ממשלה עשויות להיפסק בקרוב במהלך התפרצות הנגיף. הדיפלומט הבכיר של דונלד טראמפ הפציר בכל האמריקאים בחול שרוצים לחזור לאדמת ארצות הברית, לפנות לשגרירות האמריקאית במדינה בה הם עומדים כעת, ולהתחיל בתוכניות מיידיות לחזרת טיסה לארצות הברית. ההנחה היא שפומפאו אינו רוצה בסופו של דבר לנהל מסע ומתן לשחרור אסירים אמריקאים המוחזקים בידי המשטר הסיני הקומוניסטי, זה עניין שלו, אלא משהו אחר קורה פה. כל אמריקני שקורא את זה, שעדיין נמצא בסין או בהונג קונג, צריך לשקול בחום את ה, כן, את ה, את התקלות, אם במידה והוא לא... אגב, נאמר לנו כבר לפור אחר, כי סין כבר החלה להוציא להורג מנהיגים אנטי-קומוניסטים בהונג קונג, שכעת נראה כהכנה למלחמה עולמית שעומד להתרחש בהמשך. עוד אומרת הכתבה כאן, כן? שלושת האירועים הללו הם סימנים שאין לטעות בהם, לפיה נציגים בכירים אמריקנים מצפים מלחמה בזמן הקרוב מאוד. סין היא היריבה הסבירה ככל הנראה, ובמיוחד בהתחשב בכך שסין ככל הנראה שחררה את הנגיף הקורונה בוואן מלכתחילה. כן, בידיעה שאמריקה, למה היא שחררה את זה? כביכול בידיעה שאמריקה תתקשה הרבה יותר לסגור את הערים יותר מאשר סין עצמה, וכעת מאמינים בארצות הברית שסין אולי איבדה מיליוני אזרחים למרות המיטב המאמצים להכחיד את הנגיף, אבל בעצם הם לא דיווחו דיווח אמת, אלא יש כנראה מיליונים של של נפגעים בסין, אבל בלי הם לא צריכו להתגבר על זה כל כך כמו שמציינים את זה בתקשורת. כמובן סינים רמאים, אנחנו יודעים את זה מהמוצרים שלהם, זה בסדר. כל מה שאלו זה מוצר סיני, יכול לדעת איך הם עושים את הכסף שלהם. ראוי לציין, נגיף הקורונה שוחרר על ידי סין, והצליח לפגוע בחיל הים האמריקני, על ידי הדבקת מלאכים על נושאי מטוסים וכלי שיט אחרים. זו לא תאונה, זהו חלק משלב ההתרקחות להחלשת אמריקה לקראת הפיגוע. צפו להתקפה על אמריקה כשמה תגיע לכאוס, בריאות של סי, המגפה ושיבושים כלכליים. כן, אז למעשה, מה שסין עשתה, רוצה להכניס את אמריקה לכאוס, רוצה להכניס את אמריקה למשבר כלכלי, וזה היה הזמן הכי טוב. הערכה היא כי התקופה האידיאלית עבור האויב הזר לתקוף את ארצות הברית, תהיה כאשר האומה נמצאת בעיצומה של התמוטטות כלכלית ומצוקה רפואית מגפתית, מגפה, כן? על פי הערכות שהודיע הבית הלבן, מקרי המוות הקשורים לנגיף, הנגיף יגיעו לסי בארצות הברית בסביבות 12 באפריל, אבל הנעילה נמשכת עד סוף חודש אפריל, מה שיגרום לנפילה כספית של הדולר ברחבי ארצות הברית למשך חודשים ארוכים. בתוך כך צופה הבית הלבן כיום כי עד 240 אלף אמריקנים ימותו מנגיף הקורונה במהלך הקרובה. ברצוני להוסיף עוד נדבך אחד ולומר שבזמן שהעולם כרגע מתעסק עם המפולת הכלכלית, חרדה מפני המפולת הכלכלית, קורונה, תמותה, הדבקה, G5 ומתחיל, יש משהו שמתרקם שהוא הרבה מעבר לכל זה,
ואנשים מרגישים את זה, אנשים חשים שיש פה משהו הרבה יותר שקורה, שאיפשהו למרות הכל אנחנו בשקט שלפני הסערה, וההרגשה הזאת היא הרגשה נכונה. אני רוצה לומר לכם שהמלחמה שמתרקמת פה מתחת לפני השטח היא בעצם העניין, היא הדבר הגדול שהולך ומתרקם לקראת סדר עולמי חדש, ולקראת, הייתי אומר אפילו הרבה מעבר לסדר עולמי, אלא שינוי עולמי של מלכות השם בעולם, או סדר אלוקי חדש. אז מה בעצם קורה? אני לא אומר את זה כחלילה כנביא, אלא כי אין נביאים בישראל, וכמובן שאחרי שנחרב את המקדש, שניטלה הנבואה מן החכמים, היא ניתנה לשוטים, אז אני אומר את הדברים כניתוח, איך שהדברים נראים על פני השטח, או לפי הלימוד או הניתוח של השטח. אז נראה שהמלחמה הראשונה שתפרוץ בגלובוס היא בין סין לארצות הברית. לא צריך להיות כזה חכם גדול כדי לדעת שסין רוצה לכבוש את ארצות הברית ו להשתלט על הכלכלה העולמית, וזאת השאיפה שלה, להשמיד את ארצות הברית. יש פה את המלחמה הראשונה בין סין לארצות הברית. ברגע שכזה דבר קורה, אנחנו נראה את רוסיה מצטרפת גם כנגד ארצות הברית, מצטרפת לסין נגד ארצות הברית, ובמקביל איראן נגד ישראל. כפי שאמרתי, הגמרא במסכת סנהדרין מדברת על זה שפרס, שזה בעצם איראן, כובשת את עיראק, ומשם עולים על ארץ ישראל ולוקדים את ארץ ישראל. לוקדים אותה, זו אין הכוונה שכובשים אותה, כוונה לוקדים אותה מסביב. כן? כפי שאומרת הגמרא במסכת סנהדרין. אלא מה שצפון קוריאה, שכבר הגיעה לכל מיני הבנות עם ארצות הברית, היא לא תהיה בחזית נגד ארצות הברית, היא תהיה בחזית נגד ישראל יחד עם איראן, כדי לסייע לאיראן נגד ארצות הברית. אני אומר את זה מכיוון שזו הייתה חזית של הרב סעדיה לוי נחמני, שצפון קוריאה תילחם בישראל. גם המלחמה בין סין לארצות הברית, היא לא תחזית שלי, היא גם כן לפי אחד מלמדוות צדיקים נסתרים של הרב יהודה לפקוביץ', שחזה שלמעשה המלחמה הראשונה שתתפתח באחרית הימים העולמית תהיה בין סין לארצות הברית. כפי שאמרתי, זה רק הגיוני שבסופו של דבר שרוסיה תצטרף לקומוניזם הסיני ותצטרף למאבק נגד ארצות הברית, וצפון קוריאה תצטרף לסייע לאיראן נגד ישראל, וכמובן שהעולם יאשים את ישראל, זאת אומרת, האומות המאוחדות, העולם המוסלמי, העולם הערבי יסית את העולם נגדנו, כפי שאומרים חז"ל, שישמעאל עתיד להסית את העולם כולו נגדנו. האיחוד האירופי הוא אנטישמי בעיקרון, וגם כן הם מסיתים נגד ישראל, האומות המאוחדות, כפי שאנחנו יודעים כבר 30 שנה, מסיתים נגד ישראל. זה דיסלגיטימציה למדינת ישראל כמדינת אפרטהייד שכביכול מתעללת בפלסטינאים איפשהו. זה יוביל לאיזושהי אחדות עולמית סביב הבעיה הישראלית. והסדר העולמי החדש יבוא לצבור יחדיו אומות מזרח ומערב, כאילו יתלכדו סביב העניין שבאמת מי שיוצר כאן את הבעיה העולמית זה ישראל, ויבואו סביב סביב שנאת ישראל, סדר עולמי כולל כנגד ישראל. זה תואם, כפי שאמרתי, דברי חז"ל, ש-70 אומות גם יבואו לצבור, זה גם תואם את נבואת הנביא זכריה, שאומר את הדברים, ואז כאן, על אדמת ישראל, הם בעצמם הסתכסכו. האומות הנוצריות עם האומות המוסלמיות, כל אחד תרצה לעצמה את ארץ ישראל, את אדמת הקודש ואת ירושלים, וכאן חרב איש באחיו תהיה, זאת נבואת הנביא זכריה, אבל זה בעצם גם כן תואם את הכוונות של הסדר העולמי, שהוא מתכנן איפשהו לסכסך
את הנצרות והאסלאם על אדמת ישראל, ולבוא בסופו של דבר ולהאשים את הדתות הגדולות, את הנצרות ואת האסלאם, בפשעים נגד האנושות, אבל יותר מזה גם את היהדות, כי הם הדתות שיצרה בעצם את את התפיסה ואת החזון של התנ״ך, כשהנצרות והאסלאם כביכול כתף ימין וכתף שמאל שלה, שמאמינים באלוקים טרנסנדנטלי, אלוקים על-טבעי, כי הרי הם, זאת כל האידיאולוגיה שלהם, הם נגד האמונה במונותואיזם, באל אחד על-טבעי, כמאמיני לוציפר, מאמיני האל האמיננטי, כביכול פנימי של הטבע, ה-Supreme Power of Nature. ואז, אחרי שהם יבואו וישימו את הדתות שהסתכסכו ביניהם והרגו אחד את השני על אדמת ישראל סביב עניינים דתיים, יקום הסדר העולמי פה בירושלים, וכאן, כדי להפוך את ירושלים לבירת הסדר העולמי, ואז כשהם יכבשו פה, אז חומר המלבים כותב אצל זכריה, שבעצם הם יבואו ואומרו, לא כבשנו את זה בשבילכם, בשביל ישראל, אלא בשבילנו. למה? סדר העולמי חדש, כדי ליצור כאן בירת הסדר העולמי בירושלים. הם ישלטו פה 9 חודשים, ולמעשה שליטה עולמית 9 חודשים, כשהם בעצם הופכים את ירושלים לבירת הסדר העולמי, ומעתיקים, כפי שאמרתי, את הוותיקן להר ציון, כדי באחת לשלוט גם כביכול על הנצרות, כי שם יש את החדר הסעודה האחרונה, וגם קברו של דוד המלך, אז בבת אחת כביכול תופסים 2 ציפורים במכה אחת, הם כביכול מנצחים את המלכה אמו בבית, כדי להשבית גם את הנצרות וגם את היהדות, אז מעבירים את הוותיקן להר ציון כדי להקים את הדת העולמית תחת הסדר העולמי, של הסדר העולמי, וכמובן את האומות המאוחדות להעתיק לירושלים במקום הכנסת, ולשלוט מכאן בכל העולם כולו כבירת הסדר העולמי. למה בירושלים? כי אם ירושלים היא טובה לנצרות וטובה לאסלאם וטובה ליהדות וטובה לשלושת הדתות, אז כדי לנצח אותם, לנצח את התנ״ך ואת החזון של התנ״ך, אז אין דבר טוב יותר מבחינתם, כך הם חושבים, כן? לבוא ולהכתיב את הדת העולמית שלהם דווקא מפה מירושלים, שהיא עיר הדתות. 9 חודשים, מיד אחרי 9 חודשים הללו שהם שולטים בכל העולם ומדללים את האוכלוסייה ברחבי העולם, פה, כפי שאמרתי, אין הסערה, דווקא פה תהיה הצלה. הקדוש ברוך הוא שומר פה, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה. תמיד אמרתי שאין הסערה זה המקום הבטוח ביותר. יש לנו גם נבואה כזאת שתואמת הנבואה של נביא זכריה, כי בציון תהיה הפליטה. ואז אחרי אותם 9 חודשים של שליטה עולמית ודילול עולמי ברחבי העולם, כשבציון תהיה הפליטה, מתגלה פה מלך המשיח ועושה פה מלחמות מול הסדר העולמי. לסיכום אני אומר שהמלחמה בין סין לארצות הברית נחזתה לפני מספר שנים על ידי הרב יהודה לפקוביץ', שהוא צדיק נסתר. כפי שאמרתי, אפשר להוסיף לפה את רוסיה שמצטרפת נגד ארצות הברית. התחזית של הרב סעדיה לוי נחמני שלפני בערך 20 שנה גם כן דיבר על זה שצפון קוריאה תבוא להילחם נגד ישראל. בעצם אנחנו יודעים את הכוונות של איראן, אבל איראן מצטרפת, פותחת המלחמה נגד ישראל, וצפון קוריאה באה לסייע לה. כפי שאמרתי, תהיה פה הסתה כוללת נגד עם ישראל כמרכז הבעיה העולמית, ובסופו של דבר הסדר העולמי החדש יתאחד, כי מי שיסית את זה ישמעאל, והליגה הערבית היא זו שתפיץ את השנאה הזאת ותסית נגד האי צדק כביכול של עם ישראל כלפי העם הפלסטיני והאומה הערבית, ובסופו של דבר תהיה פה איזושהי אחדות של סדר עולמי של האומות המאוחדות לבוא ולצבור על ירושלים, כפי שאומר הנביא זכריה, ושמת את ירושלים ספרה לכל האומות, ואז פה מלכי מזרח ומערב הסתבכו ביניהם, הסדר העולמי יבוא כגוש אחד, כיחידה אחת לפתור את הבעיה במזרח התיכון, את הסכסוך הערבי-ישראלי כביכול, ופה בעצם התחילו להסתכסך ביניהם מזרח ומערב,
נצרות ואסלאם, כפי שאומר הנביא זכריה, חרב איש באחיו תהיה, והוא מדבר קומי אורי על רועי ועל גבר אמיתי. רועי זה כאילו שחושב שהוא שווה לי, זה כביכול ישו, וגבר אמיתי שחושב שהוא, או בדיוק הפוך, רועי הכוונה היא הרועה שלי, כפי שאומר המלבים, שהכוונה היא שהוא ישמעאל, וגבר אמיתי זה ישו שחושב שהוא מתחרה שלי, שהוא מקביל אליי, וחרב איש באחיו תהיה. כך הם הסתכסכו, הסתכסכות כלפי על ירושלים, על הרצון לכבוש את ירושלים ואת המקומות הקדושים, כל אחד לדת שלו. זאת גם התוכנית של הסדר העולמי, מעניין מאוד, שהיא תואמת את הנבואה של נביא זכריה. הם הסתבכו ביניהם פה, ובסופו של דבר הסדר העולמי יבוא ויאשים את הדתות, וזאת התוכנית שלהם, כך היא כתובה אצלהם בספרים, יבוא ויאשים את הדתות כמי שמבצע פשעים נגד האנושות. כמובן שגם היהדות תהיה מואשמת כאם הדתות, כמי שיצרה את הנצרות והאסלאם, ולמעשה המטרה שלהם, כפי שאמרתי, לקחת, to take over, להפוך את ירושלים לבינלאומית, ולקחת לעצמם את ירושלים עבור הדת העולמית הזאת שהם רוצים להקים. כפי שאמרתי, התחזית היא ש... וזה בעצמה מה שהם כותבים בספרים, ואחרי איזה 9 חודשים הם יקימו את הסדר העולמי החדש פה בירושלים, מירושלים לשלוט בכל העולם, יעתיקו את הוותיקן להר ציון, את המלכות הבריטית כמובן, תכין את הכיסא של שלמה המלך כאן בירושלים, כדי שהנסיכים שם, אחד מהנסיכים שם יושב על כיסא שלמה המלך, כפי שאפשר לראות את הדברים בארצות הברית, בנמל התעופה בדלאס, בדנבר, סליחה, בדנבר, קולורדו, מצויר שם על הקירות, כל התוכנית שלהם, ולמעשה להעתיק את האומות המאוחדות, כדי לשלוט מכאן שליטה עולמית, כממשלה עולמית אחת, מירושלים על כל העולם, 9 חודשים. הדילול שהם יעשו, הם יעשו ברחבי העולם, כפי שאמרתי, ירושלים היא עין הסערה, בין הסערה היא המקום הבטוח ביותר, כי בית ציון תהיה הפליטה, אמרתי, ארץ אשר עיני השם, אלוקיך במראשית השנה ודחית השנה, זו תהיה תיבת נוח, כאן תהיה הצלה מפני מבול של אש שיהיה בעולם, וכן, מופיע בספרים שלנו, שכמו שהיה מבול של מים בתחילת ההיסטוריה, וארץ ישראל כתיבת נוח, כך גם נהיה מבול של אש באחרית הימים, וארץ ישראל היא בעצם מקום ההצלה. אין הסערה. 9 חודשים הללו יהיו בעצם חבלי משיח, חבלי לידה, ומיד אחרי זה משיח בן דוד מתגלה ומתחיל מלחמות נגד הסדר העולמי. פותחים ביום ראשון כביכול את הבתי ספר, וכבר יודעים שתהיה מערכה שנייה לסגר. זאת אומרת, אני מבין את זה בדרך מאוד פשוטה, שהם עכשיו פותחים כביכול את הבתי ספר ואת כל המקומות, בכדי ששוב פעם אנשים ייצאו בכמויות החוצה, יזרקו עליהם את הווירוס הזה, ואז הם יחזרו, ואז פשוט שבו בבית ותמותו בשקט. זה ככה אני רואה את זה. לא שלח את הילדה שלי ביום ראשון לבית ספר. נכון מאוד גם, אני לא מתכוון לעשות את הטעות הזאת, כי אני יודע בוודאות שמשהו עומד מאחורי זה, כי עכשיו יום-יומיים אנחנו נשלח אותם לבית ספר, ועוד פעם הם יעשו סגר. אוקיי, אם אתה בכלל לדבר על זה, אז בוא נגיד כך, כן, באמת, באמת, באמת. אני חושב שאני רוצה שנדבר על זה, כי הרבה אנשים ירצו, גם רוצים לדעת. נדבר גם על זה. תסתכל, תסתכל, אם אתה רוצה, אנחנו רוצים פשוט לדבר גם בעולם וגם פה. מיקרו, אבל אוקיי, אתה קופץ למיקרו, אז אני אומר לך את זה כך. אני לא מוציא את הילדים שלי, עד שאני לא אראה בוודאות שאין שום סכנה. מבחינתי, הילדים שלי כבר שישה שבועות סגורים בבית. שישה שבועות סגורים בבית. מאז פורים סגורים בבית. אני יכול לומר ש... בטבע, בשתיים שנות בוקר, זה איזה קומדיט קטן, ככה עם גיטרה. חזרנו חזרה, רק להוציא את האוויר ולתת להם ככה לנשום טיפ טיפה, אבל
איפשהו בחקתו במקום שאין אף אחד, אבל להוציא אותם חזרה ללימודים, וזה אנשים ידבקו, הרי אין פתרון. ומה שיקרה זה שתהיה פעימה שנייה, ואם תהיה פעימה שנייה, וזה חלק כנראה מהתוכנית, אז מה שיקרה זה שעכשיו גם ייקחו ילדים לבידוד, ויוציאו אותם ממשפחות שאין להם את התנאים לבידוד, אז יוציאו ילדים לבידוד. ויותר מזה, גם ילדים עצמם, אנחנו ראינו שהם מגיבים אחרת לזה, פתאום כל מיני תופעות לב למיניהם. ראינו במקרים כאלה שדווחו בתקשורת. ויותר מזה, הם יכולים אחר כך לחזור חזור ולהדביק את ההורים שלהם, זה לא סוד. מה צריך לעשות זה להשאיר את הילדים, למרות שזה לא שאלה של החלטת ממשלה, זה לא שאלה פוליטית בכלל. כן מרשים, הם לא מרשים, תהיו בריאים. אתם צריכים לעשות את השיקולים שלכם, השיקולים שלכם זה לא להוציא את הילדים במקום, במצב סכנה. זה הכל, אפילו ספק פיקוח נפש. אני אומר שהם גם לגרושתי, שאין מצב שאני שולח לה, תביא את הילדה אליי כל יום, אני יישב איתה. אבל בשום פנים ואופן אני לא רוצה שאלה תלך לבית ספר. כי זה גם ככה ליום יומיים ולשלושה או לארבעה. תפיקו אותם, עליהם אולי זה לא כל כך ישפיע, לא על כולם, אבל הם יביאו את זה הביתה. כביכול, זה דרך, זה כל מיני דרכים להכניס לכם, להכניס את זה הביתה בדרכים כאלה ואחרות. נכון. כי מה קרה לסגר של אתמול? מה קרה לסגר של אתמול? מה יהיה איתו ביום ראשון? אז יום ראשון הקורונה לא תהיה בחוץ כמו שיהיה היום, או כמו אתמול. אני מנסה לחבר את כל החלקים של הפאזל, ואני לא מצליח לקבל תמונה שלמה. תראה, כל זמן שאין פתרון לדבר הזה, וגם יותר מזה, גם יגידו לך שיש פתרון, השאלה אם לך תאמין. בדיוק, לכן אני אומר עוד פעם, כרגע אנחנו נמצאים במצב, שבו, אני אומר עוד פעם, המצב הוא לא סביר, הולכים בצורה ברורה לכיוון פתרון, אנחנו הולכים לכיוון כיוון אחר. אני רק אומר לך שזה בפירוש הולך לכיוון מפולת כלכלית וקריסה של מדינות וסדר עולמי ומלחמות. אז לכן אני בא ומדבר איתך כרגע על העניין הזה, מאיפה יתחילו המלחמות? המלחמה הראשונה שנתחיל בעולם תתחיל בין ארצות הברית לסין. וגם יותר מזה, אני יכול לומר לך שזה ברור שיש לסין רצון ותיק עתיק ימין לשמיד את ארצות הברית של אמריקה, כן? ופה יש כרגע כזה מין נקודת מפנה שכנראה שאנחנו, הם רואים ככה את, מה שנקרא, את רצון, כן? בדיוק מה הולך, אבל אנחנו יודעים שההנהגה האמריקאית, כן, מאמינה שעומד לקרוא משהו גדול, ושאני יכול לומר לך כך, אם אתה זוכר שאמרתי שדונלד טראמפ, אם הוא באמת היה מאמין שזה הקבה, הדברים, והוא לא היה חלק מהם, אז מה שהוא עושה, הוא לא היה יוצר מלחמה עם סין, וסין לא הייתה יוצרת מלחמה עם ארצות הברית, כי הם שניהם היו יכולים להאשים את הקבל, הדיפ סטייט, שמנסה איפשהו לסכסך בין מדינות, והם, הרי זה לא אינטרס שלהם. אבל זה הרי לא ברור, וגם יותר מזה. אם אתה זוכר שדיברנו על זה שארצות הברית למעשה, גם לפי התוכניות של ה-Q, כן, אז הם מתכננים באיזשהו שלב להפוך למרשל לו, כדי להביא למשפט, שלטון צבאי, כדי להביא את הפושעים, את הקבל, למשפט צבאי חמור. זה המטלה. זה הרי המטלה כדי לעשות הפיכה צבאית. אני רוצה להגיד לך דבר אחד, אמריקה עומדת לפני הפיכה צבאית, ואנחנו רואים כבר את המהלכים האלה. לכן אני אומר את זה, יש שם 6 מיליון יהודים, ואני אומר את זה כדי שבאמת שזה יעלה וישמעו את ההרצאה, אז אנשים יבינו שאמריקה עומדת לפני מלחמה, יש סיבות טובות להבין את זה, יש 6 מיליון יהודים, ריבונו של עולם, קומו, תעופו משם. לרגע אני רוצה לרענן, ותבין, מה שקורה עכשיו בארצות הברית, למה לא מדבר על זה? כי בסופו של דבר, כל החוקים שאתה רואה פה בישראל, הם מעבר לראש של, תדע לך, זה מעבר לראש של המנהיגים פה במקום. זה ממשלת הצללים פה במקום. וגם, וכל הכנסת פה, הם לא בהכרח יכולים להתנהגד להם, הם בובות שלהם, אתה מבין? הם בובות שלהם. ביל גייטס הוא גם בובה.
אתם צריכים להבין, אנשים, קהל נכבד, גם מרק צוקרברג וביל גייטס, כל אלה, הם כולם בובות שמשתמשים בהם. בובות בעל השפעה מאוד גדולה על דעת קהל, יש להם דרך להגיע למחשבים שלכם, לכיסים שלכם, והם משתמשים בהם, הם נתנו להם להגיע למקום הזה, הם נתנו להם את כל מה שהיו צריכים לקבל, בשביל להגיע לנקודה הזאת, שכל אחד ואחד יהיה, שיהיה להם השפעה עלינו, בפייסבוק, באינסטגרם, במייקרוסופט, אפל, שמפל וכל זה. דניאל, אני רוצה להגיד לך מה הסכנה הגדולה שעומדת לקרוא שם בארצות הברית. ברגע שזה יהיה מרשל לא, שזה יהיה שלטון צבאי, אז יש, אני דיברתי על חוקים שיתחילו להיכנס, executive orders. אז אני רוצה, אני ישבתי לפני שדיברתי איתך, ישבתי, ולרגע תרגמתי כמה executive orders, ולעברית, כדי שאני אוכל להגיד לכם את זה בעברית. אז executive order, כן, 10,990, אומר, מתיר לממשלה לקחת את כל הרכבים ולשלוט בכל ה-highways ובכל הנמלים. זה דבר ראשון. ברגע שנכנס, יש מרשל לא, נגמר הסיפור, כל הרכבים נשלטים. כל ה-highways, מעברים, נמלים, נמלי תעופה, אין יוצא ואין בה. Executive Order Number 10,995 מתיר לממשלה להחליט לגבי כמות התקשורת וכמות הג'י כמובן, ולשלוט בה. כן? לשלוט בתקשורת. אז אם הם ישלטו בתקשורת ובכל שיחה שתתבצע בארצות הברית, תהיה הזנה. הם שולטים בתקשורת, יש להם כבר הם כבר הקימו את היחידה שעוקבת אחרי כל שיחה, טלפון, כל וואטסאפ, כל, כן? עם בינה מלאכותית. יש את האקזקטיב אורדר, והם האלקטרוניק דיווייסז, כל האלקטרונים, בגז בארצות הברית, הפטרוליום, דלק, וכל המינרלים בארצות הברית. ברגע שזה כך, אין לאנשים פרטיים שליטה, לא על דלק, לא על גז, זה הכל נלקח לטובת מרשל לא. אקזקטיב אורדר נאמר 10,998, מתיר לממשלה להגביל את מסעיות, תחבורה מכל סוג שהוא, שליטה מוחלטת בכבישי המהירים, נמלי התעופה ודרכי הים. דרכי הים גם כן. 10,999, מתיר לממשלה לשלוט ולקחת לעצמה את כל מקורות המזון ואת הכפרים. יש לך עוד הלאה, אקזקטיב אורדר 11,000, מתיר לממשלה לנייד את האזרחים לעבודה תחת סופרוויזינג של הממשלה. 11,001, מתיר לממשלה להשתלט על כל תחומי הבריאות, החינוך, הפעילות, ה-welfare, כן, הנושא, נמלי התעופה, מטוסים מסחריים. נמשיך, כי יש לך פה המון אקזקטיב אורדר, המון המון חוקים. ומספיק מספר החוקים האלה כדי להבין את הרוח של מה הולך לקרות בארצות הברית. כי בעצם אני מדגיש שארצות הברית עומדת לפני שואה. ברגע שזה הופך להיות שלטון צבאי, זהו, אף אחד לא יכול לעלות לארץ, אף אחד לא יכול... אבל כבר עכשיו יש לך חברים שמתקשרים אליי שהם רוצים לבוא לארץ ואין טיסות. הרבה אנשים שדיברתי איתם מארצות הברית, מפלורידה, ממיימי, כאילו מניו יורק, ואין טיסות, הם רוצים לעלות ואין טיסות. נכון, שתראה, זה עדיין יכול להיות שיהיו חלונות שאפשר לצאת, אבל ברגע שזה יהיה מרשל לא, נגמר הסיפור. אגב, אני אמרתי שבשנת 2007, בוש הבן העביר חוק, ואמרתי שבאמת הקאס גדול עליו, אבל הוא העביר חוק כנשיא, שהנשיא לבד יכול בהחלטת יחיד להחליט שאמריקה נמצאת במצב של חירום, ומכיוון שזה נושא של חירום, אז זה הופך לשלטון צבאי. עכשיו, אני אומר לך עוד פעם, אנחנו יודעים מה הכוונה של טראמפ. הרי לכאורה, לפי ה-Q, זה להפוך את זה לשלטון צבאי כדי כביכול
כביכול להביא את הקבל למשפטים צבאיים חמורים, לשיטתו, לא מאמין לזה. זה רק סיפור כיסוי, למה להכניס את אמריקה לשלטון צבאי? אבל יש עוד סיבות אחרות, מלחמה עם סין. כל הדברים האלה מאפשרים לדבר אחד, לתת סיפורי כיסוי כאלה אחרים, כדי להפוך את אמריקה, כמו שאמרתי, לעוף החול, לתחילת הסדר העולמי החדש, משם ולכל העולם. אבל אתה יודע מה, אני לא יודע כמה דברים האלה, בואו אנחנו נתמקד במה שאנחנו רוצים להתמקד. בואו אני רוצה שנתמקד קצת בעם ישראל, אני רוצה שנתמקד קצת בצופים. אז בואו לפני שאנחנו מתמקדים בעם ישראל, אני רק רוצה לסיים, אני אמר לך דבר אחד, הרבי מרמינוב כותב בארצות הברית, תפרוץ מלחמת אזרחים בארצות הברית, הוא אומר ככה, נתן הוראה חד משמעית ליהודים, רבי מרמינוב, לעזוב את ארצות הברית ואת אירופה ולעלות לארץ, כי תפרוץ מלחמת אזרחים בארצות הברית. אדמור אומר, תעזבו כל זמן שעוד ניתן, המצב יחמיר ויהיה קשה לנוע ממדינה למדינה. מי שבידו לקום ולנסוע ולעלות לארץ הקודש, שיקום ויעשה זאת בהקדם כשעדיין ניתן. זה כולל חלקים נרחבים מדרום אמריקה ורובה של אירופה. טוב, אני רואה לו, לא יודע מה הוא יודע, מה הוא לא יודע, אבל כל פנים ברוח קודשו, לפחות הוא אומר את הדברים. גם ארצות הברית תהיה מקום סכנה במלחמה, ועדיין מוקדם להורות לאיזה מדינה בתוך ארצות הברית תשרוד. אבל חלקים רבים יחרבו ויורעלו. גם מלחמת אזרחים תפרוץ בתוך ארצות הברית, ומדינות התנתקו. הממשל הפדרלי, כן, federal government, ארצות הברית לא תשמש כמקום פליטה. זה לא, פמה קאמפ זה לא מקום פליטה, זה תנסו להבין מה מדברים איתכם. כן, אבל כן יישאר כאן שארית הפליטה. ארץ ישראל תהיה המקום הבטוח ביותר לשרוד את המלחמה, אף על פי שגם שם יעברו קשיים נוראים, אבל כל פנים, רמינוב אומר, לעלות מיד לארץ, קריאה של גדול האדמו"רים. אז אני לא אומר את זה סתם, אני קיבלתי לאחרונה, בשבוע האחרון, המון טלפונים מחוץ לארץ, מארצות הברית, כי שידרתי את ההרצאה שנתתי. הודרה בארצות הברית, שם 20,000 אנשים שהכנסו ככה לזום בבת אחת, 16,195 בבת אחת, ואחר כך עוד הצטרפות. אבל אני אומר, אנשים שמעו את הדברים, וגם מבקשים לעשות את זה באנגלית, כדי לידע את ארצות הברית. אני רוצה רק להגיד לך שאחר כך אנחנו צריכים להעלה את זה גם ליוטיוב, צריך להעלות את זה ליוטיוב, אני אחר כך תשלח לי. שיהיה את השיעור הזה גם ביוטיוב, שנוכל לשלוח אותו בטלגרם, בוואטסאפים וכן הלאה. כן, נכון. חשוב. אני רוצה לחזור לרגע אלינו ולומר, כן, נכון, אנחנו עושים את ההשתדלויות שלנו כדי למנוע G5 כל כמה שאפשר, וזה חשוב מאוד. חשוב מאוד שכל אחד ששומע אותי, כן, יצטרף, כל מיני פעילויות שאפשר לעשות. אני לא צריך לספר לכם שיש מישהו שנוטל את הדמוקרטיה מהעם, כן? וקימה שם כמה אוהלים, שולחה לי את התמונות גם כן, וכל הכבוד באמת, כי זה נכון, מה לעשות. מה אתה ממליץ לעשות, הרב? אני חושב שמה שאתה עושה, אתה שופר שמנסה לעורר את האנשים. צריך לעורר את האנשים. אני רוצה להתחיל להוציא אותם לרחובות. בסדר, זה סוג של לעורר. תוציא לרחובות. אני חושב שכל מה שאפשר לעשות, צריך לעשות. כדי לנסות להשתדל למנוע, כמובן, במסגרת החוק, אנחנו כרגע אנשי חוק, כן, אנחנו, אבל בוא נאמר, כל מה שאפשר לעשות, עשה. אני לא מבין, יבין, והכל לפי העניין. וכמובן ש, ש,
שצריך כרגע לצאת ולנסות לשכנע את ראשי הערים. אני יכול לומר לך שקיבלתי מספר טלפון כדי להתקשר, ואני מחר הולך להתקשר לכמה ראשי ערים בצפון, אבל אני יכול לומר לך שבאמת כל מה שכל אחד יכול לעשות, למנוע את זה, בבקשה. זה חובה, חובה. פשוט להראות לאנשים את האמת שאתם כבר נחשפתם אליה. לשכנע גם אנשים לא לצאת, אגב, לא לצאת לפעימה שנייה ולבוא ולקבל קביעה ולחזור חזרה אותם בבידוד. אבל אם עכשיו מבטלים לכם את הסגר, אל תצאו, אל תשלחו את הילדים לבית ספר. זה יהיה ליום יומיים שלושה ואתם עדיין תחזרו לסגר. אתם תדביקו את הילדים, אתם תחלישו לעצמכם את המערכת החיסונית ולאט לאט גם זה יתקוף אתכם. אז אל תיתנו לזה במה. גם חשוב לדעת שהילדים הקטנים שלנו לא באוניברסיטה. זה בסדר, הם לא יקרה שום דבר, הם לא ילמדו שבוע, שבועיים, שלושה וארבעה, חמישה. כשאני יושב עם הילדה שלי, אני בטוח שמה שאני יושב איתה ללמוד פנים מול פנים, אני מלמד אותה פי ארבע יותר ממה שהיא לומדת בבית ספר. חד משמעית. גם נכון, גם נכון. ויותר להשקיע שם, הילדים בבית, מאשר לסכן אותם. עכשיו יותר מזה, ייתכן מאוד שהפעימה השנייה הזאת מתוכננת לא על ידי משרד הבריאות העולמי. ההוראות האלה מגיעות ישר. פעימה שנייה, עכשיו עוד פעם הם בסגר. כן. והפעימה השנייה הזאת, שים לב, המטרה שלה בסופו של דבר שכנע את האנשים שאין פתרון, ואם אין פתרון, רק וקסין, רק חיסונים, ואין מה, תבין? עכשיו, אני יכול לומר לך עוד משהו, שיש עוד שיטות להכניס שביבים, זה לא הדרך היחידה רק על ידי להזריק. אנחנו יודעים שיש את ה... שמפזרים פה שביבים כל כך מזערים בגודל של אבק, כן, כשאתה נושם אותם, נכנס פנימה לתוך הגוף. כן, אני שלחתי את זה אצלי בגוף גם, העליתי תמונות, זה שביבים בנקודות, נקודות, נקודות, על אצבע יש כמה נקודות, יש נקודות קטנות, שפשוט בנשימה, באוכל, בפרי, בכל דבר כזה, פשוט יכולים להחדיר לכם, בחטיפים שאתם רואים, מהסופר. מי שכן, שזה כן, אז אפשר לראות את זה, יש גם סרטון ביוטיוב של... גברת שאני לא זוכרת שמה כרגע, לא, אבל היא מפורסמת מאוד, שהיא מעלה דוח של נאסה. אל תקראי נאסה, אלא נאצה. משון נאצי. אבל של נאסה שמדבר על זה שצריך, מדבר על השביבים המזרים האלה והפיזור השביבים האלה כאבק, ועל כל הכרזת מפיל זה מופיע בחוזר של נאסה גם משנת 2001. אנחנו כבר רואים את ההתגשמות של הדברים, איך הם מגשימים את הדוח. בעיקר להסתכל על דף מספר 93, אפשר להוריד את זה אפילו באתר של נאסה, להוריד את החוזר הזה ולראות זוועת עולם. אני לא רוצה להיכנס לפרטים, לא מתאים פה להיכנס לפרטים, אבל זוועת עולם על האוכלוסייה. יש לי גם מסמכים שאני נראה לי שלחתי לך או לא שלחתי לך, אני אשלח לך אותם, אני רוצה שתתרגם אותם הרב, אתה תבין, זה מסמכים של מישהי שעבדה במערכת משפט בארצות הברית, כשהיא גילתה את כל האמת היא פשוט הצליחה להגניב כמה מסמכים שמדברים על כל הנושא הזה של השחיתות הגדולה הזאת שיש מתחת לרדאר, וזה דברים, אימאלה, אני עברתי על זה ואימאלה, זה... שבאמת הבין שמבצע פפרקליפ הביאו גרמנים ושינו להם את הזהות בארצות הברית. אני יכול לומר לכם שה-CIA וגם נאסה בפירוש ופירוש עם אידיאולוגיה נאצית 100%, 100%, 100%. אידיאולוגיה נאצית לדיון לאוכלוסייה עולמית, כן, וכמובן שיהודים בתוך העסק, זה לא שאלה בכלל. לא ראשי המאפיה העולמית, אבל כן, היהודים בכלל. בכלל, ה-CIA גם פועל פה בתוך ישראל. הוא פועל פה והוא נותן הוראות גם לזרועות השלטון שלנו, למעשה, לזרועות הביטחון שלנו, איפה שהם מקבלים תכתיבים, ולכן איפה שהוא יש להם הרבה יכולת אכיפה והרבה כוח. איפה זה בא? מי זה למה? חד
זה בא מה-CIA. וכפי שאמרתי, צריך להיות מודעים לזה. אני שמעתי שיש פה גם, הם סיפרו לי שיש פה גם מיני גרמנים פה בארץ. אני לא שאלתי מה האמת שבדבר, שאמרו שהם בעצם ראו אותם. אני טענו שגם כן המשטרה בעצם מקבלת כל מיני הנחיות. אולי אני לא יודע מה האמת שבדבר פה, אני לא אישית לא ראיתי את זה, אבל אני יכול לומר לך שזה רק הגיוני שה-CIA נותן פה הוראות בדרך, גם דרך המוסד וגם דרך השב"כ וגם דרך זרועות הביטחון. במרכז תל אביב משרד ענק, אז הכל יכול להיות במדינה שלנו. אני לא אתפלל. זה חבר'ה. כמו שאמרתי, העניין של לסוף את הפשע העולמי, צריך להשתמש בזה רק כפעמון גדול לעורר את התודעה של אנשים רדומים. אבל, ולעורר אותם לסכנות. וזה חשוב לעורר אותם לסכנות. אנשים אומרים לי, רגע, סליחה, למה להפחיד אותם? למה להפחיד אותם? אוקיי, לא, הם לא צריכים לדעת את המציאות, מה שחשוב זה רק ההרגשה. בוא, זה כאילו, אדם ש, לא יודע מה, שעומד לפני מוות, חי אחר, תן לו סוכריה, אני יודע מה, בוא, לא, הוא לא יהיה מודע, אולי הוא יכול אפילו לעשות איזשהם פעולות. בוא נסביר למה החשיבות של הדברים. חשיבות של אנשים ידעו, מאיזה סיבה? יש גזירה מרחפת, וכך אני קורא לזה, אני קורא לזה גזירה מרחפת, והדברים שעדיין לא קרו, אבל הם הולכים לקרוא, וזהו חכם הרואה את הנולד. הדברים האלה זה גזירה מרחפת. הגזירה המרחפת הזאת, כרגע מרחפת גם על כל העולם, ומרחפת גם כן בכלל על עם ישראל השבציון. גזירות אפשר לבטל. אנחנו יודעים, בתור יהודים, שגזירה רעה, לא חייבת להתגשם. איפה אנחנו רואים את זה? לראות את זה בנבואה, זה גזירה, כן, אבל נבואה רעה אפילו. אפילו נבואה רעה, כן? הקדוש ברוך הוא יכול לבטל. אנחנו יכולים לשנות הכל. אצל יונה הנביא, כאשר הקדוש ברוך הוא, כן, אומר לי, יונה, לך ותכריז, עוד 40 יום העיר נינווה נהפכת. זה לא סתם שאנחנו קוראים את ההפטרה של יונה ביום הכיפורים. למה? כי יש תשובה. והעניין הוא כזה שיונה לא רוצה, כי הוא לא רוצה ללכת להכריז, כי הוא יודע שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, הוא ינחם על הרעה, ואם הם יחזרו בתשובה, מה שהוא חשש זה שיהיה כתרוג על עם ישראל, כי לא מדובר שם, נינווה זה לא יהודים. אם הם יחזרו בתשובה, אז הם יחזרו בתשובה, ויהודים לא יחזרו בתשובה, זה כתרוג על עם ישראל, וגם יותר מזה, הוא אומר, מה, זה השם על רחום וחנון, אני אבוא ואחריז את זה, ואני אצא מטומטם מכל העסק, כן? כולם יגידו, הנה, השם על רחום וחנון. אז יונה מנסה לברוח מת פני השם, ובסופו של דבר הקדוש מחזיר אותו, והדג מקיא אותו, והוא חוזר חזרה למשימה שלו, ומחריז עוד 40 עיר נבין ההפכת, ו... מי שהיה מלך בנינווה באותם שנים, זה היה פרעו, מלך מצרים שהגיע למסופוטמיה, לנינווה, כפי שאמרתי, בהרצאות הקודמות, והוא שומע את זה, ויודע אם יש לו עסק, מי זה האלוקים הגדול הזה, הוא יורד מכיסאו, קורע את הבגדים שלו, ומתחיל לעשות תשובה, וכל העיר נינווה בעצם עושים תשובה, והגזרה מתבטלת, כי גזרה רעה ניתנת לבטל כמו במגילת אסתר, ונבואה רעה אפשר לבטל כמו ביונה הנביא. אבל נבואה טובה לא מתבטלת לעולם, וכך נבחן נביא אם הוא נביא אמת או לא נביא אמת. לכן אנחנו, איך נדע אם נביא אמת או לא? מה, כל אחד? זה יגיד נבואה, ולא תגשמה, זה יגיד טוב, תשמע, כדור בין לחום וחלון, וזה הכל. שנבואה טובה איננה מתבטלת, ואם נביא אמר נבואה טובה לא התגשמה, הוא נביא שקר, מוציא אותו להורג. אז הנה ראינו למעשה שבמד במד גזירה, צריך לדעת שיש גזירה. הקדוש ברוך הוא שולח את יונה, הוא אומר, תגיד להם שיש נבואה רעה. גזירה, נבואה רעה. גם במגילה יש גזירה רעה, ומרדכי היהודי בא ואומר, כנוס את כל היהודים. נכון, צריך לעשות מעשה, מה? מה זה לקנוס את כל היהודים? אנחנו לא יכולים עכשיו להתכנס, אפילו הפרידו אותנו 20, הפרידו משל, מה שנקרא, ואי אפשר לדבר עם אף אחד, אפשר, כאילו, לא, אבל על כל פנים, אנחנו היום יכולים לנצל
את הכלי הזה, את החרב, איך אומרים, ליטול את החרב מיד המצרי ולעקוד את המצרי ב, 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 בכלי שלו, כן? הנקודה היא ש, שאנחנו יכולים דרך התקשורת שיש לנו להתאחד ולהתלכד ולבטל את הגזרה ולעורר את עם ישראל לתשובה. יש פה פתרון. הפתרון הוא, והפתרון שאנחנו, שעם ישראל יכול לפתור, זה לא רק לעצמו, זה לכל האנושות. מסיבה אחת, כי עם ישראל קיבל את הכוח הזה, הוא האישה של הקדוש ברוך הוא, הוא היפה באנשים, הוא בא בברית נישואין עם בורא עולם, כאן יש את הקשר בין אלוקים ואדם, ובין האנושות לבין האלוקות. אתם עדיינו מה שהם אני כאל, ואנחנו יכולים לשנות מכיוון הברית. הברית היא שכשהאישה מבקשת, אז הבעל צריך לתת לה כסותייכי, מזונייכי, ואת כל צורכי, אבל כשהיא באה ומבקשת עבור כל האנושות, עבור כל העולם, כן? וזה מה שאנחנו עושים כשאנחנו מתפללים, אנחנו, כן, שידע כל פעו קטע פעלתו ויבין כל עצום קטע יצרתו, תן שלום בעולם, תן שלווה. היהודים מתפללים עבור כל האנושות, זה שהאנושות היא אנטישמית, והיא דורכת על השטיח שעליו היא עומדת, זה בעיה שלה. אבל אנחנו יודעים מה אנחנו יכולים להציל את האנושות כולה, גם מכוחות הרשע, על ידי תשובה, וגם, וכמובן את העם היהודי, להחזיר אותו לאבינו שבשמיים. מה צריך לעשות פה, דניאל? אני אגיד לך מה צריך לעשות. הדבר באמת באמת המרכזי, ה-Central of Gravity, מרכז חשוב למטוס, הוא חייב לעשות חשבונו, איפה נמצא מרכז הכובד של המטוס. כסביב מרכז הכובד, כל התנועה של המטוס, ימין, השמאל, אף לאף, קדימה, אף אחורה, הכל נע סביב מרכז הכובד. הוא עושה חשבונות. אנחנו צריכים לדעת שמרכז הכובד, Central of Gravity, זה החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא, וזה על ידי תשובה. אנחנו יכולים לעשות פוקוס על זה, להביא את עם ישראל, להבין שהצרה היא ממנה, מהנקודה הזאת, מהצרה, עצם הצרה, אפשר לעורר, ומעצם הצרה אפשר להראות את האור ולהאיר. אז גם לעורר ועין וגם להאיר באלף ולתוות דרך לכיוון הגאולה. אני אמרתי שרבי לנקר מוסר אומר שציפור איננה יכולה לעוף בחללו של עולם בלי שני כנפיים. וכשאדם, אדם דומה לציפור, כל פעם כשהציפור מניעה בכנפיה, אז היא עולה. אבל אם היא לרגע לא מניעה בכנפיה, היא צונחת, היא מאבדת גובה. אותו דבר גם פה, אנחנו, מה זה השני כנפיים שלנו? הראש זה התורה. זה התוכנית האלוקית. זה הבלופרינט. הגוף זה המצוות. הכנף ימין זה אהבה, אהבת השם. כנף שמאל זה יראת השם. מה שמוגיע, אנחנו דורש מיוחקים לירה, מה שמוגיע, ואהבת את השם אותו בכל אורך. שני הכנפיים האלה, הם הכנפיים שצריכים להניע בהם אהבה ויראה, כדי להעלות את כל הכוונות שלנו, את כל התורה ואת כל המצוות, כל הדיבורים שלנו, כל האנרגיה שאנחנו מוצאים, אנחנו יוצרים, כי לנו יש כוח בדיבור. אל תראי תולעת יעקב, יש לנו כוח בפה, כמו תולעת שמחרסמת, ויש עם ישראל הוא תולעת, כך אומר, אל תראי תולעת יעקב, שהכוח שלנו זה בפה. אין, איך בלעם אומר, אין כוחם אלא בפיהם, אז בלק, כוחם בפיהם, אני אביא מישהו שכוחו בפיו, את בלעם שבא ויקלל את עם ישראל, שגם הוא כוחו בפיו. אבל הקדוש ברוך הוא מהפך את הכללה לברכה. אבל צריך לדעת שיש לנו כוח בפה, והכוח של עם ישראל בפה, נכון, שיש G5 ויש קורונה וצריך להיזהר הביתה ולא בפעימה שנייה וכולי, כל הדברים האחרים, ולהיזהר מבקסים ולהיזהר מחיסונים, אבל הכוח שלנו העיקרי זה הכוח הספירטואלי שיש לנו בפה, לחבר את עם ישראל לקדוש ברוך הוא ולהבין שהוא המושיע. כן, ברוך אתה השם גאל ישראל. מי גאל ישראל? השם. ברגע שאנשים יודעים את זה, יש להם פעולה. ואם אתה זוכר, אמרתי באחד מהשיעורים הקודמים, אמרתי שצריך לעורר את המעוררים, לשדר בתדר של G5, רוחני, ספירטואלי, של G זה God, כן? זה לא רק ה... כן, וש-5 זה נפש, מכון נשמה, חיי יחידה,
ולהמיר את את הפחד באמונה וביטחון בהשם, ולעורר את האנשים להבין שהשיליה והשפיר זה הסדר העולמי של הרשעים, אבל הוולד זה סדר אלוקי חדש, מלכות השם שמעת להיוולד. זה לא מה שהם מתכננים, הם יכולים לתכנן מה שהם רוצים, אבל הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר הוא השורה התחתונה, הוא מחליט מה יצא לפועל, מה לא יצא לפועל, והוא מחליט בסופו של דבר, כן, מה יוולד. זה לא מה שאוף להיוולד, זה לפי התכניות האלו, זה לא מה שהם מתכננים. הם יתכננו את מה שהם מתכננים, או טבלה, נגד האנושות, נגד עם ישראל, נגד השם ונגד משיחו. המלחמה פה היא לא מלחמה רק שלנו, שלך, דניאל, ושלי, או של... כן, זה נגד מלחמה... השם ונגד משיחו. פה זה מלחמה של הקדוש ברוך הוא. ולכן פה המפלה שלהם תהיה, מה זה קשה, של, גם של הקבל וגם של הרוזים והחוזים והמתחזים לרמות ולהונות את האנושות. כן. אני רק רוצה לספר לך דבר אחד. יש את רבי משה דוד וואלי, שהוא תלמיד חבר של הרמח"ל. והוא הכניס את הרמח"ל לחוכמת הקבלה. מה שהרמח"ל כתב 70 ספרים, גאון עולם, וגלויות אלוקיות אדירות של... של, של, אפילו של משה רבנו שהתגלה אליו, של אברהם אבינו שהתגלה אליו, הוא כותב 70 תיקונים. אבל רבי משה דוד וואלי, שהיה ישיש בן 86 כשהרמח"ל היה בן 14 בלחמת הקבלה, משהו על משיח בן דוד. הוא כותב שמשיח בן דוד הוא עושה מעשה אבות סימן לבנים. מה הוא עושה? איזו שיטה יש לו, מה השיטה שלו, השיטת העבודה שלו? הוא לובש בגדי עשיו, כמו שיעקב אבינו לבש את בגדי עשיו, והלך כביכול במרמה ליטול את הברכה. כתוב, תיתן אמת ליעקב, מה? יעקב הוא איש האמת, אז איך הוא מרמה פה? יש אמת ויש אמת לאמיתה. הנחש רימה את האדם וחווה. והוא הפיל, הוא המיט עליהם כללה, כדי, כבולעו כך פולטו, כדי ליטול ממנו את, את מה שהוא בלע, את הניצוצות שהוא בלע, את הקדושה שבא, והמיט אסון על האדם, זה גם כן במרמה. לכן יעקב אבינו אומר ללבן, אחי חני ברמאות, והוא לובש בגדי עשיו ויורד לקליפות, כדי לעשוק ולרמות את הקליפה ולהוציא בולעה מפיה, כי... קליפה, סיטרה לך בלה הרבה נשמות, בלה הרבה ניצוצות של, של קדושה שנכנסו, ומשם היא עונקת את הכוח. אז לכן, זה מה שהוא עושה. לכן, גם משיח בן דוד עושה אומנות אביו יעקב, ומעשה אבות סימן לבנים, הוא לובש בגדי עשיו, הוא כותב כך, הוא יורד לקליפות כדי לעשוק את הקליפה ולרמות אותה. ולמעשה כן, יש דרכים, הדרכים שלו הם דרכים נסתרות, הם לאו דווקא דרכים על פני השטח, אבל לא עובד במסתרים, ולא ציבו, לא מפיו. אגב, זה גם מה שעשה, אם אתה מבקש מנבוכדנצר לנשק את הצלם של נבוכת הפסל, פסל המלכויות של נבוכדנצר. אני רוצה לנשק את הפסל, אבל אתה רוצה לנשק את הפסל? דניאל רוצה לנשק את הפסל שלי? בבקשה, מה? ואז דניאל עולה ומוציא את הציץ שהיה בלוע בתוך פיו של הצלם שדיבר ואמר, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתי מארץ מצרים, הפסל הזה, כך הוא דיבר, בא להכחיש את האלוקות. ובא הקדוש, בא דניאל וכביכול מנשק אותו, מוציא את הציץ ממנו, וכשהוא יורד למטה, כמובן, אחרי זמן הצלם הזה נופל על פניו ומתרסק לרסיסים. ואז אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לדניאל, לכו לקץ הימין תעמוד. למה? לקץ הימין? כי בקץ הימין, אותה עבודה תצטרך להיות באחרית הימין. להוציא בולעו מפיו. ולרמות את הסתרה אחרה. ולהוציא את הנשמות העבודות שהוא לקע, ש, שאדם הבליעה לקד לתוכו. ולהוציא את הנשמות העבודות האלה, להחזיר אותם חזרה לבורא עולם, לאבינו שבשמיים. הנה, לובה כותב פה, המלחמה של יעקב במהלך של עשיו, והפגישה של עשיו ויעקב, סימני שאלה.
הפגישה, אתה יודע, אני אגיד את זה כך, הישראלים חושבים, אני שנים, כשנתתי הרצאות גם לחיילים וגם בכל מיני מקומות, תמיד אמרתי, אתם חושבים שהמלחמה שלנו היא נגד הערבים, וזה המלחמה העיקרית. אמרתי, תראו, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, יש מדרשים שמראים שמשיח בן יוסף הוא זה שילחם נגד ישמעאל. יש כתוב שם, עם הרבי יצחק, כן, שנה שמלך המשיח בא, מלך ערבי מתגלה במלך אדומי, ומלך פרס מתגלה במלך ערבי, והולך מלך ערבי ונוטל עצה מלך אדומי, והפרסים עומדים לכבוש את כל העולם, וישראל אומרים לאן נלך ולאן נבוא, ואומר לו, ישראל, כל מה שעשיתי לא עשיתי למענכם. המדרש ממשיך ואומר, קום משיח ועשה משפט בפרסים הרשעים הארורים הללו, שבעצם מי שנלחם בפרסים בסופו של דבר זה משיח בן יוסף, משיח בן אפרים. זה לא משיח בן דוד, משיח בן דוד נלחם מלחמה הרבה יותר גדולה, הוא נלחם את הסדר העולמי. זה, תבין שאני לכן הוא יושב על פתחה של רומי, מה זה פתחה של רומי? רומא, מה זה רומא? ותיקן, מה זה? מסדר הישועים בוותיקן. תבינו שאני אומר? כן. אני רוצה להדגיש ש... דונלד טראמפ, כן, אנשים לא, לא, לא ממש בפוקוס איתי, אז שאלו הרבה שאלות, אז אני יכול גם בטלפון. הוא שאלה NAR, כן? מה זה NAR? New Apostolical Reformation. New Apostolical Reformation זה אמנם פרוטסטנטית, אבל היא נצרות פרוטסטנטית שהיא נאמנה לוותיקן ולאידיאולוגיה של הוותיקן. וכשאני מסביר את זה, אנשים צריכים להבין הרי מה זה האידיאולוגיה של, מה חושבים בוותיקן, האילומינטי שם, האפיפיור, ומה הם מאמינים מסדר הישועים? יש להם את טלסקופ לוסיפר. טלסקופ לוסיפר, הם מסתכלים כל הזמן למעלה, מתי יבוא החייזר הזה, שהם קוראים לו הבן של לוסיפר, לזה הם קוראים, זה הישו של לוסיפריאני. הם מאמינים בחוצן, תבין? בחייזר שיבוא ויגאל את האנושות. זה מה ש... מה זה יגאל את האנושות? הוא יהיה ראש הסדר העולמי החדש שלהם, כן? החייזר של האילומינטי, כן? הבן של לוסיפר. אבל הנצרות לא חושבת ככה, הנצרות היא לא... ישו. עכשיו, אם דונלד טראמפ הוא מדבר על קיו רוחני שיבוא איזה מישהו כזה מסתורי, תסתכלו לרגע בנפילת הקבל מספר 10, אז כאילו הקיו הוא איזה משהו רוחני, ודמות רוחנית, מי זה הדמות הרוחנית הזאת? או שהוא נאמן לוותיקן כמו ה-NAR, ולמעשה בסופו של דבר, הדמות הרוחנית הזאת זה הבן של חייזר ש... בדיוק. או שזה בעצם ישו. ולכן שום יהודי לא אמור להתחבר לקיו הזה ולתקווה של הקיו הזה. כי משם לא תבוא ישוע בכל מקרה. הרי אנחנו יודעים איפה תבוא ישוע. ברוך אתה השם גאל ישראל. כן, ונצח חוטר מגזע אישה ונצח משורשה יפרה ונחל הרוח השם. רוח חוכמה ובינה, רוח יצאה גבוה, דירת דת ודירת אלוקים, כמו שאומר נביא ישעיה. לא למראה עיניו ישפוט ולא משפע אוזנו. זה מישהו אחר לגמרי, זה יהודי צדיק, שהוא עבד השם, ואגב, המשיח הוא לא אלוקות, הוא לא אלוהות, כמו שהם חושבים. תבין מה שאני אומר, הם אומרים שהמשיח הוא אלוהות, שמתגלמת בבשר. זה פגני אלילי. משיח זה בן אדם שיעיר את המשקר לאמת. בדיוק, בסך הכל עבד השם צדיק, שלא לוקח ולא בולע לעצמו את האור, ולא את הכבוד, אלא נותן את הכבוד לקדוש ברוך הוא, ובסופו של דבר נותן את המלכויות מבני אדם, אבל הוא מעביר את זה לבורא עולם, הוא לא לוקח לעצמו את המלכות, כי המלכות שלך היא, הוא למעט ימלוך בכבוד. השם אליך, השם אליך, השם ימלוך לעולם ועד. וצריך להבין את זה, כי מה שקורה זה ש... לדתות בעולם,
אבל הנקודה היא ככה לגבי טראמפ, כן, עוד פעם, מי שחושב שקיו, כן, וואו, איזה יופי, מה אתם, זה עזרה, זה עוד פעם ללכת עם איזה, אל תפתחו בין דיבים לבין אדם, שאין לו תשועה, מה אתם נשענים על משארת הקנה הרצוץ, יהודים, תשענו על בורא עולם, מה הוא מחכה, הוא מחכה שתחזרו אליו, אבא שבשמיים. כי הרגילו אותנו ללכת אחרי שליטה וחוקים שבן אדם כתב. הרגילו אותנו לחפש תשובות להאמין בכל המערכת הזאת, בכל המשפט השקרי, בכל הפילוג השקרי, בכל המפלגות, בכל הדברים האלה. גרמו לנו להאמין ולחיות ולהאמין לזה שזה האמת היחידה שקיימת בעולם. נכון, זה המטריק. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו, תשמע טוב, אני אומר לך משהו שזה המטריק. הוא מהנושא הזה של בחירות ימין שמאל. צאו מהנושא הזה, שזה משם לא תבוא הגאולה. צאו מהעניין הזה שבני אדם יביאו שטויות. הם משחקים בגוגויים. בגולות. אנחנו אלה שנותנים להם את המגרש המשחקים. נכון, אנחנו צריכים להתפקח, להתעורר, להבין שאנחנו כולנו, כולנו, כולנו משחקים כמו ילדים קטנים על החוף ומשחקים עם, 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 עם צדפים על החוף ובונים מרמונות קטנים בחול, איך אומר אייזיק ניוטון, הוא כותב, אני חתן פרס נובל, כן, אבל אני בעיני העולם נחשב לגאון המדע, אבל בעיניי אני ילד קטן שאוסף צדפים על החול, וכל המסתורין של היקום מסתתר מתחת למים האינסופים של האוקיינוס. רבותיי, אנחנו בני אדם הם אפס אפסים, מה אדם בתדרו, בן אנוש בתחשבו, אדם להבל דמה. מי זה טראמפ, ומי זה בנימין נתניהו, ועל מה יש לכם לסמוך? אין לסמוך על בן אדם, שום בן אדם, ושום פני ואופן, לסמוך על הקדוש ברוך הוא בלבד. להתפקח, להרים את העיניים, מדרכי טבע, ולחשוב שיש רק טבע בעולם, ומדרכי מצרים הרעות, שיש רק טבע בעולם והמערכת היא סגורה והיא דיטרמיניסטית והיא מוחלטת ויש רק הנהגת הכוכבים והמזלות וזה סגור ואין אלוקים והחלל פנוי, החלל לא פנוי רבותיי, הוויה מהווה את הכל. הרב, כולם יודעים, גם הם יודעים, איפה שיש יצירה יש יוצר, הם יודעים את זה טוב מאוד, הם רק דואגים להסתיר לנו ולהחשיך. נכון, זה המטרה של האילומינטי, של הקבל, לנתק, של המלאק, לנתק אותנו מהבורא באמת, כי הם יודעים מפחדים את זה. אם הם רוצים לשלוט, הם לא יכולים שאנחנו נהיה מחוברים. אגב, אני רוצה להגיד לך, גם בגלל זה, אתה יודע, יש את הפלואוריד שהם שמים במשחת השיניים, יש סיבה לזה, אתה יודע מה הסיבה? מה הסיבה שלהם? מה הם חושבים? אני אגיד לך מה הם חושבים. יש לנו את הפיניאל גלן, את העין השלישית, אתה יודע, במרכז ה... אתה יודע, אם אתה... בין העיניים, במצח, טיפה, במרכז... כן. אם תיקח משם קו ישר למרכז הראש, יש במרכז הראש את הפיניאל גלן, את העין השלישית. הם סבורים שזה בלוטת הצבובה, כמובן, אז הם טוענים שבעצם זה המשדר מקלט לעולם הספירטואלי הרוחני. עכשיו, הם רוצים שאנחנו לא נהיה מחוברים לכוחות רוחניים, אז כדי לנתק אותנו, איך עושים את זה? פלואוריד, כאילו הוא נועל את ה... הוא כאילו הורג את ה... את ה... את ה... את העין השלישית, הוא פוגע בעין, הוא נועל אותה, כדי שאנחנו נהיה מנותקים. כל העניין שלהם זה לנתק אותנו. ממה? מחיבור אל האלוקות. למה? כי הם רוצים לשלוט, במקום הקדוש ברוך הוא. נכון, הם רוצים לשכתב את החוקים של הקדוש ברוך הוא למען טוב אישית. נכון, עכשיו אני רק רוצה לגרות לך סוד קטן, שבאמת באמת מבחינתנו, זה מה שהם עושים. שכולם ידעו, אסור לפתוח את העין השלישית. למה אסור לפתוח את העין השלישית? כי היום, אחרי חטא האדם הראשון, העולם שלנו הוא... תחת החטא. וכשפותחים את העין השלישית, אז מה זה? גם יש כל מיני שיטות, אתם תראו באינטרנט כל מיני מאחרים שנשים איתו. אבל אני אגיד לכם מה קורה. העין השלישית נפתחת, ואז הם רואים שדים, אתם יכולים לראות אנשים שאומרים, אל תפתחו בבקשה, אתם יודעים מה ראיתי, והם יבילו אתכם. אני אגיד לכם מה קורה. היא נפתחת רק למקומות הלא נכונים.
והסיבה שנפתחת למקומות הלא נכונים, זה מכיוון שאנחנו עדיין, זה אסור לאכול מעץ הדעת. וזה, איך כתוב שם, ותר, על חווה, ותר כי תאווהו לעיניים, כי תאווהו לעיניים, וכן, כי תאווה עץ למאכל, וכן, ותאווהו לעיניים. רבותיי, זה תאווה לעיניים. אבל שימו לב, זה לאכול מעץ הדעת, וזה לחטוא בחטא צדת. אסור לפתוח את המפתח לחיצונים. והחיצונים רואים שהעין שלך פתוחה, ואז הם יכולים לפגוע בך. הם באים אליך, זה כאילו פתחת שער למימד אחר, והם רואים שהעין שלך פתוחה, ואז הם באים אליך, אתה משכת צרות אליך. לא פותחים את העין השלישית. מתי נפתח את העין השלישית? אני אגיד לכם מתי. אחרי תיקון החטא של האדם הראשון, בעזרת השם יבוא משיח בן דוד, החטא עץ הדעת יתוקן, אז העולם יתוקן, החיצונים לא יהיו בשליטה, כשאנחנו נפתח את, נפתח את העין, זה לאכול מעץ הדעת בהתר, אחרי שאכלנו מעץ החיים, כן, וחי לעולם, אנחנו יכולים לאכול מעץ הדעת, לא, תיקנו, את, תיקנו את, את, את החטא של, של עץ הדעת, הוא כבר תוקן, אז גם בגן עץ זה, מותר להם לאכול מעץ החיים, הם לא אכלו לאכול, הם לא אכלו מעץ החיים. הם אכלו מעץ הדעת קודם כל שהיה אסור להם. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, רגע, רגע. אז בוא ניקח את עץ החיים, שהם לא יאכלו גם משם, וחי לעולם בדרך מעוותת, כי אחרי שהוא קלקל, הוא בא ואוכל מעץ החיים וחי לעולם בקלקול. לא. צריך למנוע ממנו לאכול מעץ החיים. את לאט החרב המתהפכת בדרך עץ הגן, כדי שלא יאכל מעץ החיים. אבל אחרי שמתקנים את חטא עץ הדעת, על ידי משיח בן דוד, ועל ידי תיקון החטא בסוף ההיסטוריה, אז מה שיקרה זה שהוא מתוקן. מה שיקרה יהיה מותר לנו לאכול מעץ החיים. ואחרי שאוכלים מעץ החיים אפשר לאכול מעץ הדעת. בתיקון. בתיקון. ואז מה שרואים זה לא רואים שדים. ולא נותנים לחוצנים וחיצונים פשוט נפתחים לעולם הרוחני, הספירטואלי, עולם האצילות, לעולם של נבואה, לעולם של רוח הקודש, לעולם של מלאכים, לעולם של קדושה וטהרה, לחיבור האלוקות, זה משהו אחר. אבל היום זה לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. אשכרה, היום אנחנו חיים על פי העיניים, על פי הרגשות, על פי התאוות. הכסף הפך להיות האלוהים. בעל מדשיקרא, העולם חוגג. כל היום אתה בעל מדשיקרא, ואתה חושב שזאת האמת, ואנשים חושבים שזאת האמת, וזה אשכרה עובד יפה, למה? כי איפה שלא תסתכל, אם זה בטלוויזיה, בטלפון, שלטי חוצות, בעבודה, בחוץ, בקניונים, איפה שלא תשמע, כולם מסיחים את הדברים שהם רוצים שיסיחו. תוכניות, ריאליטי, סדרות, סרטים. חדשות, עיתונים, זה השיח שיש בין בני אדם היום. אם זה בעבודה, בבית. אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, דניאל. אתה יודע, כשחייל ביחידה קרבית, בסיירות, עושה מסע 120 קילומטר במדבר, יש מה שנקרא פאטה מורגנה. פאטה מורגנה. העולם הוא פאטה מורגנה, העולם הוא פאטה, הוא פתאום מתחיל לשמוע צילי חליל ולדמיין עצמו נאות מדבר, חבל של המדבר, זה נראה לו כאילו זה אוקיינוס או איזה ים, והוא לא יודע מה, מרוב שהוא רוצה את המנוחה ואת זה, כבר מתחיל להזות, כבר הדמיון מתחיל להשתלט עליו. העולם שלנו הוא פאטה מורגנה, העולם הגשמי, זה עולם השקר, זה המטריקס של העולם. העולם שלנו... העולם שלנו שבו העולם הגשמי, העולם השקר הזה, הוא שיכרון מעמקים. אתה יודע מה שיכרון מעמקים? כשמישהו מתבלבל ורוצה לצאת מלמטה, הוא יורד למטה כדי לצאת מהים. תבין, כבר לא יודע איפה זה למעלה למטה, כבר מתבלבל לגמרי. או זה נקרא, אם זה באוויר, אז אתה יכול לקרוא לזה ורטיגו. הבן אדם נכנס לוורטיגו, לא יודע אם הראש למעלה, עם המטוס, עם הראש למטה עם המטוס. אז זה גם ורטיגו, וזה גם פאטה מורגנה, וזה גם שיכון מעמקים, ודמה, וזה גם שחקנים על הבמה. כל מזויף, על מדי שיקה, כל מסכות. דע לך שמי שלא מתעורר לעולם הרוחני, עם G5, ספירטואלי רוחני, להבין את החיבור ללוקות ולאמת, אל המציאות האמיתית, לא יתעורר, הוא במטריקס. הוא במטריקס.
במטריקס, כן, חד משמעית, הוא במטריקס. בקופסה, חי בקופסה, ולא יצא ממנה, ולא הפקיע את הביצה, ולא התפתח רוחנית. אתה יודע איך אני רואה את זה? אני רואה את זה ככה, שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, בורא עולם הביא אותו למצב של תרדמת, ועכשיו האדם הראשון הוא עדיין בתרדמת, ואנחנו כולנו פשוט בראש של האדם הראשון, צריכים להבין את חטא עץ הדעת, ואחרי שאנחנו כאחד נבין את חטא עץ הדעת ונתקן אותו, אז האדם הראשון יתעורר מהתרדמת. אלא בינתיים כשהתורה אומרת לך לא תטו אוכל ואוכל אחרי עיניכם, זה כולל את העין השלישית. לא תטו אוכל ואוכל אחרי עיניכם, זה אני רוצה. אבל אני רוצה לספר לך משהו, אחד קטן, דניאל. אני רב של מרכז ינר, יוצא נישואים רבנים בירושלים. אני יודע להסביר את זה יותר טוב לאנשים, זה... לא נכון להגיד את זה ככה, ככה כדי לצורך הבנה. זה כמו אוניברסיטה חרדית, אוקיי? אוקיי. לומדים שם, מלמדים שם ייעוץ נישואין, הנחיית נישואין, יש לנו טעינה רבנית, כל מיני דברים אחרים. סופר סתם לומדים שם? מה אתה אומר? סופר סתם, אני רוצה ללכת ללמוד סופר. לומדים שם, לומדים שם רבנו, למדו שם. סתם, צריך שתהיה הרשמה ואז ייפתח קורס, אבל נרשמים שם לקלינה רבנית, לדיינות, לרבנות, לומדים שם אבן העז, כל ארבע טורים, שבת, לומדים שם NLP, CBT, גם כן הכל בדרך התורה כמובן, הכל אחרי ביקורת ואחרי סינון, חינוך ילדים, הנחיית הורים, עוד הרבה דברים אחרים, אני לא אכנס לזה כרגע, אני רוצה להגיד לך זה שיום אחד, אני מטפל במקרים באופן אישי, גם כן, כאילו, התנצרות, התוסלמות, כתות, כל מיני עניינים, מביאים אליי אנשים שבאמת צריך להחזיר אותם חזרה לזהותם היהודית, אני נלחם בנושא של התבוללות, מרכז ההסברה היהודית למניעת התבוללות במרתה, והם מגיעים אליי מקרים, אני עושה את זה בהתנדבות למען עם ישראל, ואחת מהפעמים הגיעו אליי, אני לא אמר שמות, אבל הגיעו אליי זוג, ושניהם היו בתוך קאט, גם היא בקאט וגם הוא בקאט, אחרת, כל אחד בקאט אחרת. והייתי צריך ללמוד את השיגון שלהם עם שני ראשי הקאטות, אצלי במשרד, הם הגיעו אליי. הייתה לי שהיא. הם הגיעו אליי, למרות שהייתי צריך לחכות לאחד מהם שיגיע לארץ, כי הוא בעל שם עולמי, אבל טענתי בפניו שתשמע, יש לנו ציבור גדול, ואנחנו, עם הדברים שמה שאתה אומר, התחלים שאתה אומר הם מאוד מאוד מועילים, אז בוא, יש לו שיטה מיוחדת לריפוי, מרפא תוך 45 דקות. אדם משכיב אותו על המיטה, מרפא תוך 45 דקות, בצורה כאילו זה נראה קסם לגמרי. הוא הגיע אליי, כן, הגיע אליי מארצות הברית, אחרי שהוא נותן הרצאות במלטה ובאוסטרליה, ובן אדם יש לו המון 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 followers, המון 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 אנשים שעוקבים אחריו והם תלמידים שלו. הוא הגיע, ישבתי איתו, ושאלתי אותו איך אתה, אני רוצה הרי ללמד את זה, אבל אני חייב לבדוק את זה שזה יהיה מתאים לציבור החרדי וציבור הדתי, אתה מבין? אז השאלה היא מה השיטה שלך? אז איך אתה באמת עושה... מטפל, האם יש פה דברים שהם אסורים מבחינתנו, מבחינת היהדות? לא, תראה, שום דבר פה לא אסור. אני עושה אנמנזה, דיאגנוזה, אני שואל שאלת שאלות, אני שואל את הפציינט, ולפי שאלת הגוף יכול לרפא את עצמו, יש רק חסימות בין האיברים, אני יודע לפתוח את החסימות על ידי נקודות לחיצה, וכל מיני כאלה. אמרתי לו, יפה מאוד, נשמע מעניין מאוד. לחצתי את ידו, נתתי לו את הספר שלי על הנצרות, כן, ספר At the Gates of Rome, על פתחה של רומי באנגלית, ספר שהופץ ברחבי ארצות הברית, נגד הנצרות. והוא הלך לדרכו. עכשיו העוזרת שלו היא ישראלית, והיא כל הזמן לוחצת עליי, כאילו בואו תכניס את התכנים, אנחנו רוצים ללמד, רוצים ללמד גם פה, אצלכם במוסד. אז אמרתי לה, תשמעי, אני קודם כל רוצה לבדוק את התכנים, ואחרי זה, מה שאני רואה, התחלתי לשמוע את ההרצאות שלו במלטה, התחלתי לשמוע בדרך האינטרנט, לשמוע את השיעורים שלו באנגלית, באוסטרליה, בארצות הברית, ואז פתאום
אני שומע משהו אחר לגמרי. הוא מספר לתלמידים שלו שהוא לא יודע בכלל איך לרפות. וכל הסיפור של לרפות זה תקשור על, עם ישויות אור רוחניות שהוא מתקשר איתם. והוא מכניס אותם לפעולה. נכנסות כאילו לתקשר, לרפות. והוא אומר את זה מפורש, הוא אומר, אבל תשמעו, אני מתקשר איתם, התלמידים שלי הרי לא יודעים לתקשר איתם. אז קבעתי איתם שכאילו יש לי איזה מין הסכם איתם שכשאני עושה פעולות מסוימות, התלמידים שלי עשו פעולות מסוימות, גם אם הם לא מבינים, מי שיכנס לפעולה וירפא, זה אותם ישויות אור, רוחיות. אז באמת ראיתי רעיון איתו, קוראים לו ג'ף לוין, כן? מפורסם מאוד בעולם. רעיון איתו בארצות הברית, ומישהו שואל אותו, סליחה, אבל אתה יודע שיש כל מיני ישויות רוחניות, חלקם שליליות וחלקם חיוביות. מי אמר לך שבאמת לא נפלת בפח עם איזושהי דמות שלילית? אמר לו, כן, אתה יודע, אני מודה על האמת, נפלתי כמה פעמים עם דמויות שליליות שהונו אותי ורימו אותי, אבל לאט לאט למדתי. כן, אז מה אתה נשען על פי? לתקשר על פי התורה? אסור, לא? אסור לגמרי. אסור לגמרי. זה איסור מוחלט מהתורה, זה להפריע לשקט של מנוחתם של הנשמות או משהו כזה? לא, זה לא נשמות, הוא בכלל לא תקשר עם נשמות, הוא תקשר עם שדים. עם ישר חוף. עבודה זרה זה. אבל אני רוצה להגיד לך, שנכון, ששאלת שאלה יותר משהו קודם כל, מכיוון שהם משעבדים את האדם, מה הם מנסים? הם לא נותנים לך שום דבר חינם. הם מבקשים... הם יכול מוכר את נשמתך לשטן. בדיוק, הם נותנים לך משהו, ואז, ועוד משהו, והם משעבדים אותך אליהם, בשביל שלהם הם מבקשים ממך כל מיני דברים. אם לא תעשה את זה, אז הם יתנקמו בך, והם יובילו אותך לאן? להקרבת קורבנות. מה, כל העבודות זרות בעולם, כל כולם התחילו כך. כל מיני טובות על העם, ולהתחיל לתקשר כל מיני ישויות רוחיות, והתחילו לתקשר, ובאיזשהו שלב זה הגיע, זה כל האחוות למיניהם, של האחוות של הרוזי, מסדר הצלב והברד באנגליה ובגרמניה, וכל האחוות של הבונים החופשים למיניהם, היותר איזוטריים. האי הסודי של איך קוראים לו. כן, אבל אני מדבר שהשפיעו על האנושות, כמו למשל האחווה ה-OTO בגרמניה, שבסופו של דבר השפיעו גם על היטלר וכל ה... כל התקשורים האלה בסופו של דבר מובילים להשתעבדות לאותם ישויות שרוצים לשעבד את האנושות תחתם ולנתק את האנושות מאלוקים ולהשתלט על התודעה האנושית בעצמם. גם דרך טלוויזיה, זה אותו דבר. מה, טלוויזיה ואינטרנט, כל השליטה הזאת, זה אותו עיקרון, זה היפנוזה, מה? אבל מה העיקרון? העיקרון הוא כזה, ברגע שאדם מצליח לרפא, באים אליו עוד אנשים, ומצליחים, הוא מצליח לרפא אותם פעם אחת, הם באים עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, הם מתמכרים לזה, הוא הופך להיות המאסטר שלהם. אז הוא עומד בראש הפירמידה של המון אנשים תחתיו, אבל מי עומד מעליו? אותה ישות רוחנית, אותו חוצן, אותו חיצון, כוח חיצוני, בדיוק, אותו דבר אחר. וככה הם מנסים להשתלט על אותו דעה של האדם. עכשיו, אני, מה שרוצה לומר זה שבמהלך ההקשבה לשיעורים שלו, וזה דבר מאוד חשוב, כי בשביל ששמעתי, זאת אומרת, תדעו לכם שהם מחכים לנו, והם טוענים שהאבולוציה, בני האדם, עומדים לעבור שינוי תודעתי, זה נכון, אבל הם עומדים לעבור שינוי תודעתי, אבל הם צריכים את העזרה שלנו, ובלי זה הם לא יעברו את זה בשלום, וזה בנפשם, וזה אבולוציה והתפתחות של המין האנושי מבחינה תודעתית, ובלי זה הם פשוט לא ישרדו, וזה קשור להישרדות של המין האנושי. אני רוצה להגיד לכם, הסדר העולמי חבר לאותן ישויות, הוא מונחה כדי להתנתק מבורא עולם ולהתחבר לאותם ישויות שבסופו של דבר מובילים אותו לאן? לניתוק מהבורא ולסדר עולמי, ואגב להשתלט על האנושות, עליהם בעצמם, ואז אתה יודע לתת הוראות לגילול. עכשיו אני אתחלה מה אני אומר את מה שאני אומר.
יש פרויקט שאם אתה זוכר דיברנו על, על, על child trafficking, זוכר? אז דע לך שארצות הברית, CIA, היה פרויקט, פרויקט שנקרא Black Project. כן, אז Black Project Operation של CIA. הם לקחו אנשים, זה כבר נעשה בשנות ה-50, לקחו אנשים שאין להם קשרי משפחה. אבא, אמא, חברים, אין להם הרבה קשרי משפחה. ומה שהם עשו זה שהם הם, על ידי סמים מחקו להם את הזיכרון לגמרי, כאילו כחיילים שלהם. כחיילים שלהם. זה לא מזמן, הם עשו אותם, זה, הם החדירו להם מחשבות, אופי. כשמה המטרה? המטרה הייתה... איזה כמה ימים... לא, לא, אני לא מדבר על זה. אתה מדבר על MK Ultra, אבל אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על פרויקט יותר סודי. כמה זה מסודים? תשמע, מה שהם עשו, זה הם לקחו את האנשים האלה והפכו אותם למצב כזה שאם הוא רוצח, הוא הורג מישהו, אז הוא שוכח מזה אחר כך מיד. הוא לא... אין לו רגשות. הוא זמבי. בדיוק. ובלאק פרויקט, ומה שקרה זה שלאיזה עניין הם היו צריכים את זה? לא כל החברים שם בבלאק פרויקט הם בכלל, חלק חלקם הם הייבריד, זאת אומרת הייבריד זה חיבורים בין בנות האדם לחוצנים, כן? וזה אנשים שהם סינתזה, מה שנקרא. מבחינים בהם כשכל העין שלהם, אין להם לבן בעין, כל העין שלהם שחורה, כולה. וחלקם זה בני אדם שזה מה שהם עשו להם. והם כאילו קילרים, שהורגים לטובת, פועלים בצורה בלי רגשות, בלי סנטימנטים. ומה שקורה זה שכל נושא של human trafficking, בסופו של דבר מה שהיה זה, היה לצורכי ביטחון ופיתוח נשק מתוחכם בכל מיני, אני אגיד לך גר ב-1447 מקלטים ברחבי העולם, תת קרקעים, ואני לא אומר מספר סתם, ב-1447 מקלטים תת קרקעים, הם בעצם, הם הביאו לשם ילדים, כן, לניסויים גנטיים עבור רופאים שהם בכלל לא רופאים אנושיים. חטופי תימן, למשל. חוצנים. שהם רצו אותם להנדסה גנטית, אבל מה הם קיבלו בתמורה? הם קיבלו בתמורה קרן לייזר, סיבים אופטיים, כל מיני פיתוחים, כל מיני טכנולוגיה מתקדמת. ולמעשה זה התחיל עם מקרים בודדים של ילדים בודדים, אבל בסופו של דבר זה, היום זה עדיין קיים. והדברים האלה היום מגיעים ברחבי העולם ל... כמה, לדעתך, כמה ילדים ברחבי העולם נחטפים בשנה? וואי, מלא. קרוב ל-8 מיליון ילדים ברחבי העולם. וואי, וואי. אם פעם זה היה פרויקט קטן, אז היום זה כבר משהו, זה כבר child trafficking בגדול. זה לא, זה הפיצה גייט, זה עוד סיפור בפני עצמו, זה של המנובלים האלה. לשם לוקחים את היפים לפיצה גייט, אבל את הפחות יפים, לניסויים רפואיים. וכנראה שזה גם כן מה שקרה עם ילדי תימן. אז אני אומר לך פעם, אנחנו נמצאים בעולם מתוקן, אנחנו בוודאי לא נמצאים בעולם מתוקן, כולם צריכים לייחל ולצפות למלכות. מלכות הרשעה מהרה, איך אתה אומר, מלכות הרשעה מהרה, תעקר ותשבר ותמגיר ותחלם, תכניעם ותשפילם, במהרה בימינו, תגיד אמן. וזה מה שאתה אומר בתפילת עמידה, 3 פעמים ביום. מלכות הרשעה המהרה תעקר ותשבר ותמגר ואנחנו מצפים למלכות שמיים, שמלכות טהורה ונקייה, אין אדם על הידיים. לא רק שאין אדם, מלכות של חסד, אמרתי עולם חסד ייבנה, או דוד המלך. אני אמרתי עולם חסד ייבנה. אני רק אסכם בדבר אחד, אמר, אנחנו צריכים להתעורר. להבין שהעולם שבו אנחנו חיים חייב להיפסק,
חייב להיפסק. אין דרך חזרה כבר. זהו, מהמצב הזה אין דרך חזרה. לחזור לשגרה, אף אחד לא יחזור. זה או לחזור לשגרה בתור רובוטים, או מלכות שמיים. אני רוצה גם להגיד לך דבר אחד, אתה יודע, שאפילו הטבע נשבר לו לגמרי. לא רק בני אדם, אנחנו הגענו, אתה, אני, אנחנו, כל מי שמתעורר ומגיע ואומר, גועל נפש, ריבונו של עולם, צער גלות השכינה, איפה השכינה ששוכנת בעולם, שמשלימה אותו לשלמות, ואנחנו רוצים שהיא נעלמה מהעולם, אנחנו רוצים שהשכינה תחזור לשכון בעולם, כדי שהעולם יהיה מושלם כמו שהוא נברא בגן עדן מקדם. שמה, של, של, של וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בת ואריה כבקר יאכל תבן ולא יישא עוד גוי חרב אל חרב ולא ילמדו עוד מלחמה ונכון יהיה הרבה את השם נישא בערים ונכון מגבעות ונערו עליו כל הגויים ויבואו לה מוות לנצח ומחר השם נותנים דמעה מעל כל פנים. אנחנו רוצים עולם מושלם, אנחנו אנשים טובים, אנחנו רוצים לחיות טוב, אנחנו רוצים לחיות ישר, השם עשה את האדם ישר והם חשבו חשבונות רבים וחטאו. אז אנחנו רוצים עולם מתוקן, הטבע עצמו, תשים לב מה קורה פה. אתה רואה צונאמי, רעידות אדמה, אתה רואה בעיות קשות של, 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 של אסונות טבע נוראים, של בולענים למיניהם, כל מיני אפשרות שלגים וחוסר איזונים בטבע, שאני אגיד לך מי יוצר אותם. רק בני האדם ברשעותם. תסתכל מה עושים בסרן, השם ירחם. בסרן, כן, אני יודע, עם כל הסמל הזה של של האל, האל ההודי, אל ההרס, כן? אני לא רוצה להגיד את השם שלו. אל תגיד. כן, אבל אני אומר עוד פעם, עם הריקוד, הריקוד הזה, ריקוד שהוא כביכול מחלה את הבערות, ותנו את כל האנשים הנבערים מן העולם, ובעצם, אז מה הוא עושה? הוא מחלה את ה... מחלה אותם. היהדות היא לא כזאת, היהודית היא באה, להציל את האנושות מידי כוחות הרשע שמשתלטים עליה ולהוביל אותה למקום הנכון וידע כל פעם קטע פעלתו ויבין כל הצור קטע את אותו. מה הם עושים? מנסים לפתוח את החלונות האלה שאני אמרתי כמו העין השלישית, כן? למימד אחר. למימד אחר. מה זה מאיץ החלקיקים? אז זה בדיוק הנקודה. המאיץ הזה של מתפרס על 27 קילומטר. תראה, אם משהו יקרה שם, אז אני יכול לומר לך שחצי כדור הולך, כי הם משתמשים בכוחות באנרגיות שהם פי כמה וכמה מפצצות אטום, הרבה יותר מפצצות אטום. ואם חס וחלילה משהו הכי קטן מתפספס שם, אז פשוט אתה יכול לומר חצי כדור הולך או אולי אפילו יותר. אבל מה הם גורמים עם כל הסיבובים שלהם, כל המהירויות שמסיעים שלהם? הם גורמים לדבר אחד, הם גורמים לאי יציבות מבחינת מזג האוויר, אי יציבות בטבע, חוסר איזונים בטבע. מנסים לשלוט בטבע. ושוב פעם, אותו סמל אתה מוצא במשרד הבריאות העולמי, כן, ב-HWO, את אותו פסל של, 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 של להרוס את העולם הישן וליצור עולם חדש, ותבין, ונמצא גם בסרן, וגם ב-HWO, אתה יכול לראות פה איזה חתך שחוצה את כל השקפת עולמם של להרוס את העולם הזה וליצור עולם אחר. לא, אין פה, וליצור עולם אחר, אבל איזה עולם אחר? השליטות הללו הם השליטות והם העריצות השליטות ומכניסות את העולם לעבדות ונצלות את האנושות ורודות בהם הצפת למעשה מצרים העתיקה. כפי שאמרתי, אם יש מצרים ויש פרעה, אז חייב להיות גם משה רבנו, וזה כנגד זה עשה אלוקים. לכן אנחנו צריכים להתעודד כולנו ולהבין שאנחנו יכולים לקראת מהלך של גאולה, ועם כל אנשים טיפשים, אנשים שמבינים, שרואים, ואנשים שערניים, ורואים את הצרה, ומראים את העיניים לשמיים, ועושים תשובה, ומעוררים נשמות אחרות, ומדליקים נשמות אחרות, מעוררים אותם להתחבר ולהינצל, כי כל מי שלא תעירו, לא ינצל. ומי שלא תעוררו אותו,
פשוט לא יתעורר, ולא, הוא יהיה בתרדמת רוחנית, ספירטואלית, הוא לא יוכל לעבור את הטרנספורמציה הזאת, העולם אלוקי חדש, סדר אלוקי חדש, צריך להגיד, צדיקים מרשו הארץ. ואנחנו צריכים להעיר ולהעיר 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 ולהעיר, יד ימין ויד שמאל, יד ימין ויד שמאל, אהבה ויר, אהבה ויראה, כדי שה... איך אמרתי, איך התקנה הזאת, כנסת ישראל, שמשולה ליונה לבנה, יונת השלום הזאת, תעוף בחלו של עולם, למי? לאור האלוקי, לקדוש ברוך הוא, תשבריך ושכינתי, לבשר לנו שלום, לבשר לנו תקווה של גאולה. זה בעצם, זה ליהנות מזיו שכינתו של הבורא. יוק דניאל, אני מודה לך על ההזדמנות לזה שאתה מראיין אותי, סוף סוף שלך מעביר את זה ומזכה בעצמך את הרבים, אני מודה לך על זה. דיברנו הרבה, אני קצת, בוא נאמר שאני מאחל לכל עם ישראל להתחבר טוב על עם ישראל, לדבר על אחדות ישראל ולאהוב, ומהעם תבוא הגאולה, הישועה תבוא מהעם, היא לא תבוא מהשליטים המדלים לגמרי עד האילומינטי, משם לא תבוא ישועה, לא לחפש ישועה בכנסת, לא לחפש ישועה בדונלד טראמפ או באמריקה, לחפש את ה, לחפש את זה בתוך עצמנו, לנסות להבין את ה, את ה, הייתי אומר ככה, לחבר, איך אומרים אנשים אינטליגנטים, אני אגיד את זה בשביל טיפה אינטליגנטית, כאילו, כדי להישמע אינטליגנט, אבל אני אמשר בעולם פשוט, את הכוח האמיננטי עם הכוח הטרנסנדנטלי, כאילו את הכוח הפנימי שיש בתוכנו, לחבר למה, אל הכוח הטרנסנדנטלי, אל הנשגב, אל הקדוש ברוך הוא, לחבר את, ה, את, ה, את הנפש ונשמה היחידה עם הקדוש ברוך הוא. יהי רצון שנזכה בעזרת השם גאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן. אמן, אמן. תודה רבה הרב, תודה רבה לך על השיחה. אמן, אמן. שיהיה לילה טוב. ביי, להתראות.